משכן כנסת, ברוכים הבאים. אנחנו כאן במשכן הכנסת בירושלים. שלום, הלל ביטון רוזן. שלום, שלום, יערה. אז יש לנו היום שעתיים מלאות. אנחנו נראה גם מליאה, גם ועדת הקורונה, שעושה המון המון דרמה היום בכנסת, ויהיה לך השפעות. אני חושבת על כל הקואליציה ועל כל ההתנהלות הפוליטית. תכף נעסוק בזה. כמובן, קורונה ורעיונות עם חברי כנסת ועוד ועוד. בוא נתחיל עם הדרמה הזאת. מה קרה היום בוועדת הקורונה? שזה התחיל אתמול, הסיפור הגדול. אז בעצם הסיפור הגדול דעתי התחיל בחוק הקורונה, שלמעשה הסמיך את ידיה של ממשלת ישראל לתקן תקנות שקשורות לטיפול בקורונה, לרבות הטלת סגרים וסנקציות כאלה ואחרות, כדי שהנגיף לא יתפשט. כחלק מהחוק הזה הוא בעצם מאפשר לוועדת הקורונה, תוך 72 שעות, לבטל החלטות, שאף אחד לא חשב שמשתמשו בהם. למה? כי יש רוב, כמו בכל ועדת כנסת, לקואליציה. אממה, היום יושבת ראש הוועדה, חברת הכנסת יפעת שאשא ביטון, החליטה להצביע ביחד עם האופוזיציה. היום היא חברת ליכוד, צריך להזכיר. חברת ליכוד. חברת ליכוד. היא וגם הילה שי וזן, שהיא חברת כנסת חדשה מכחול לבן, הצביעו ביחד עם האופוזיציה, ובעצם ביטלו את החלטת הממשלה לסגור את הבריכות ואת חדרי הכושר, מה שאומר שהחל ממחר הבריכות וחדרי הכושר יכולים להיפתח. ההחלטה הזאת עוברת בתרומת מאוד מאוד גדולה אצל חברי הליכוד, בעיקר אצל סגן שר הבריאות, שאומר, שאשא ביטון נכזבה אותי ברמה האישית. הוא גם אומר לה בוועדה עצמה, אני מבקש לתמוך בעמדת הממשלה. מדובר פה בעניין עקרוני דאגה לאזרח, כלומר, מנסים לצייר את זה פוליטי, הכנסת, הממשלה מנסה לשלוט בכנסת, לבטל את כוחה. אבל מדובר פה בעניין בריאותי לאזרח. בדיוק, בדיוק. אז מבחינת הפן הרפואי, יש כאן באמת באמת שאלה, אני חושב שהיא בעצם אקוטית, שבגללה גם חוקקו את חוק הקורונה. מי קובע? הדרג המקצועי ביחד עם הדרג הממשלתי, שבעצם הם בהידברות ישירה, או הדרג הפופוליסטי, הדרג של הכנסת בעצם, שהוא בעצם ניזון ממחאות, מלחצים כאלה עכשיו ואחרים. עכשיו אני אומרת שחשוב התנהלות של הכנסת. כלומר, אני רואה פה מהלך, זה בסוף מהלך דמוקרטי, אבל הם צריכים להתחשב בכלל הנתונים ולקחת את זה בחשבון, ולא, אתה יודע, יש, למשל יש לחץ תקשורתי מאוד גדול סביב הסיפור הזה. עכשיו אני שואלת אותך, הלל, אם חלילה תהיה הדבקה המונית בבריכת שחייה או בחדר כושר, מי ייקח אחריות? יפה, אז אותם חברי כנסת שהצביעו היום? ממש לא, מי שייקח אחריות שוב זה הממשלה והדרג המקצועי לרבות משרד הבריאות, ובעצם הדברים כרגע מציגים כמה ממשלת המעבר שטיפלה בגל הראשון עשתה את זה פי עשר יותר טוב מאותה ממשלה שקמה לכאורה בשביל להתמודד עם נגיף הקורונה. נתניהו פשוט צודק וצריך להגיד את זה. כרגע גם כחול לבן משיקולים שלהם שכבר אולי מריחים באף שלהם בחירות עתידיות, גם מהאופוזיציה, פשוט כולם רוצים לשים מקלות בגלגלים לתפקוד התקין של ממשלת ישראל ומשרד הבריאות בשביל לייצר איזושהי תמונת ניצחון מול גורמים כאלה ואחרים. יש פה צעקה כל הזמן נגד ראש הממשלה נתניהו שהוא לא מנהל את המשבר הזה. גם אנחנו הבנו ביקורת, אבל תראה, כשמנסים לנהל, וצריך להגיד, חוק הקורונה הפך את היוצרות בעניין הזה, קודם הממשלה מחליטה, ואז הכנסת יכולה להתנגד. זה מה שעשה חוק הקורונה. עכשיו, גם כשנתניהו, ראש הממשלה נתניהו, מנסה לעשות את הדברים ולהוביל באיזושהי דרך, כל הזמן מקלות בגלגלים בלחץ תקשורתי ובלחץ של האופוזיציה. אתה יודע מה, שאולי זה התפקיד של האופוזיציה, אבל ריבונו של עולם, למה התקשורת עושה את כל הנזק הזה? שאתה יודע, בסוף אנחנו רואים היום מה קורה, הם לא לוקחים אחריות, ואני אתן לך דוגמה, אתמול פורסם בחדשות 12, ש-70% מאיכוני השבק, ש-70% מהחולים שהתגלו מאומתים, זה בזכות איכוני השבק. נכון. אני מזכירה לך, איכוני השבק, מי ששם את המקלות בגלגלים ובעצם אמר, צריך שהדבר הזה יעבור בהוראת משטרה, סליחה, בהוראת ממשלה, ואחרי זה בחקיקה בכנסת, היה בגץ. בגץ בסוף, בסוף מרץ ואחר כך בסוף אפריל נתן שתי הנחיות, שתי ההחלטות הללו, ובעצם פגע באיכוני השבק. עכשיו אומרים, מה אתם רוצים? יש ממשלה, יש כנסת, מה שבק, מה בגץ אשם? זה בדיוק הסמכות בלי אחריות. יש להם סמכות לעשות X, אין להם אחריות לקחת האחריות ולהגיד, אוקיי, אולי בגץ טעה. וזה הסכנה בדבר הזה. איכוני השבק, אנחנו רואים בימים האחרונים, פשוט מצילים את אזרחי מדינת ישראל, ועדיין אנחנו רואים את ההתנגדות של מפלגות האופוזיציה, ועדיין אנחנו רואים את הביקורת התקשורתית. זה נזק אדיר, אדיר לאזרחי ישראל. אני באמת חושב שהנזק הוא בעצם מתחיל בכך שאזרחי ישראל לא מודעים לסכנה.
עקב זה שיש כל מיני ליצנים רפואיים שמתרוצצים בין אולפנים, עקב זה שיש כל מיני אנשים שיושבים כאן בבית הנבחרים, בעצם ממעיטים בערכה של הקורונה, והמזל שלנו שכמעט חצי מהנדבקים הם אנשים מתחת לגיל 40. נכון. אז אנחנו עדיין לא נכנסים לקרייסס שקרה באירופה, וזה כרגע מרדים אותנו. אבל המגפה הזאת חייבת טיפול מיידי וסיזיפי לפני כל בעיה אחרת. אנחנו מיד נעבור למליאה לראות את עופר שלך נואם. אני רוצה עוד עדכון קטן, איך זה יתגלגל מבחינה פוליטית. חבר הכנסת יושב ראש הקואליציה מיקי זוהר בעצם מוציא מכתב שהוא מדיח את יושב ראש הוועדה יפעת שאשא ביטון מהליכוד. הוא בעצם מגיש לוועדת הכנסת קשה להדיח אותה, אבל תני לי לחדש לך, בוועדת הכנסת אמנם יש כרגע רוב לקואליציה, יש 5 חברי ליכוד ועוד 2 מסיעה חרדית ועוד 3 אם אני לא טועה מכחול לבן. אם כחול לבן, כמו שהודיעו, לא יתמכו בהדחתה של שאשא ביטון, שאשא ביטון תישאר בתפקידה, ומכאן, לדעתי, היא בונה לה איזושהי דרך פוליטית, אני לא בטוח שבמפלגת הליכוד. מה קורה עם הממשלה הזאת? ממשלת צעצוע, אין לי מה לומר. אני מסכים. אנחנו עוברים למליאה, עופר שלך ברגעים אלה נואם במליאת הכנסת, בשידור, נראה אותו. אז כן, עכשיו ההנהגה הייתה יהירה מדי מכדי להקשיב להם. כמו אז, חברי אלי אבידר, אתה ודאי זוכר, אנשים אומרים, איך זה שיכול להיות, איך אתה מסביר, שיש כזאת ביקורת וכזאת אי-שביעות רצון, אבל בנימין נתניהו מוביל בסקרים. הרי זאת ההוכחה שבנימין נתניהו מוביל את המהלך. אז אני מזכיר למי שלא זוכר, בדצמבר 73, המערך בראשות גולדה מאיר ניצח בבחירות. אתה זוכר כמה מנדטים הם קיבלו, אלי? 51 מנדטים. הלוואי על כל אחד מאיתנו. נכון? למה? מפני שלוקח זמן להבין את גודל המחדל, כדי שלוקח זמן, כדי שאנשים מנסים להיאחז בשלטון הקיים ולהגיד אולי הוא עוד יוכל לפתור את זה. אבל בפברואר 74 יצא איש אחד, מוטי אשכנזי שמו, מפקד מעוז בודפסט, המעוז שלא נפל בתעלת סואץ, ונעמד מול בית משרד ראש הממשלה, לא רחוק מכאן, עם שלט שהאחראים ישלמו את המחיר. אגב, בדקתי, קראתי על זה היום, זה לא זכרתי מאז. משה דיין ביקש לפגוש אותו, את אשכנזי, ואמר לו מה שאומרים היום, מה שאתם אומרים, אדוני היושב ראש, תוצאות הבחירות, אמר לו דיין, מוכיחות שאתה טועה ואני צודק, העם איתנו. כולנו יודעים איך זה נגמר, באפריל 74 נפלה הממשלה. בפני שכמו אז, כשהעם מבין מה קורה, כשעיניו נפקחות אל מול המכה שהוא עצמו הציבור ספג, אל מול החידלון של השלטון, אל מול היהירות שהתרסקה, בסופו של דבר אף אחד לא יוכל לעצור את גלי הזעם, אף אחד לא יוכל לעצור את המחאה, אף אחד לא יעצור את השינוי הפוליטי. המחאה של אשכנזי התחילה כמפגין בודד ונגמרה עם עשרות אלפי מפגינים ועם שלטון שנפל. וכמו אז, אדוני היושב ראש, ב-74, גולדה התפטרה, אבל המערך לא ירד מהשלטון, אבל ב-77, ואת זה אתה בוודאי זוכר, בטח הייתה חגיגה גדולה אצלך בבית, הושלם המהפך. החדשות, השינוי הגדול הוא שהפעם זה לא ייקח 3 שנים. תודה רבה. תודה רבה לחבר הכנסת עופר שלח. אנחנו עוברים להנמקת הצעת האי-אמון מטעם סיעות ישראל ביתנו וימינה. הצעת האי-אמון שכותרתה כישלון הממשלה בניהול משבר הקורונה והרס הכלכלה הישראלית. יציג את ההצעה חבר הכנסת אביגדור ליברמן, בבקשה. אדוני יושב ראש, כבוד השר, כנסת נכבדה, אני וחבריי שואלים את עצמנו כל יום 2 שאלות: איך מתגברים על נגיף קורונה ואיך יוצאים מהמשבר הכלכלי. אני חושב שלגבי נגיף קורונה אמרנו את זה כבר לא פעם, וזה דבר הכי הגיוני לרכז, להעביר את כל הנושא של טיפול בקורונה לגורם אחד. גורם אחד שירכז, יתאם ויתכלל את כל האירוע הזה. ועם כל הכבוד למשרד הבריאות, משרד הבריאות זה גוף שהוא בעיקר רגולטור.
הוא מעולם לא עסק בניהול. ואני עברתי הרבה שנים בממשלה. משרד הבריאות זה גוף שעוסק קודם כל ברגולציה. הגוף היחידי שמסוגל וחייב לקחת אחריות זה צה"ל. כי לצה"ל יש כל המרכיבים. יש קודם כל פיקוד העורף, שזאת תפקידו. אנחנו ראינו איך פיקוד העורף מטפל גם ביישובים חרדיים, גם ביישובים הערביים. דבר שני, לצה"ל כמובן יש מנהל הרכש, מנ"ר, שמסוגל לעשות כל מה שצריך מבחינת הרכש, המרכיבים שחסרים לנו. לצה"ל יש לגיבוי חר"פ, חיל רפואה, וגם ראש הממשלה ומועצה לביטחון לאומי הבינו שרק אמ"ן יכול לרכז את כל הנתונים. לכן הקימו במסגרת אמ"ן את המרכז המידע והידע הלאומי למערכה בקורונה. אין דבר יותר הגיוני מלהעביר את כל האחריות לצה"ל. למה זה לא קרה? ולמה זה גם לא יקרה? לא שזה לא קרה, זה גם לא יקרה. כי ראש הממשלה נתניהו לא מוכן להעביר שליטה לאף אחד. הוא רוצה לשלוט כל הזמן בסדר היום, הוא רוצה להופיע בטלוויזיה, הוא רוצה לדברר, הוא רוצה להיות הדובר, הוא רוצה להיות הכל. ולכן הוא מעולם לא יעביר את השליטה וניהול המשבר לצה"ל, למרות זה מה שהאינטרס הציבורי המחייב. אבל האינטרס הציבורי ממש לא מעניין את נתניהו. לנתניהו יש רק אינטרסים אישיים. ראינו את זה עכשיו. ראינו את ראש ממשלתנו מר בנימין נתניהו מתעסק בהחזרי המס, בהטבות למיניהם. אותו נתניהו שרץ כל שנייה לטלוויזיה כדי חס וחלילה שמילימטר של קרדיט לא יברח ממנו. מאז פרוץ משבר הקורונה נתניהו הופיע בתקשורת, נתן 14 הצהרות. 14 הצהרות. לא ויתר על אף אחד. ולכן גם כשאתה שואל אותי מה קורה עם משרד האוצר, מה קורה עם תוכניות כלכליות, למה שר האוצר מעולם לא מופיע לבד ולא מציג את התוכניות הכלכליות, נתניהו לא ייתן לשום שר האוצר. כך היה עם כחלון, כך עכשיו עם ישראל כץ. כל הצהרה, כל הצגת תוכניות כלכליות, קודם כל ראש הממשלה, הוא מופיע, הוא מציג, ואחר כך כאילו כתוספת הוא נותן גם לשר האוצר להופיע ולהגיד כמה מילים. בניגוד לכל מה שהיה מקובל. הרי אני זוכר, כבר דיבר עופר שלח על הגיל שלך, אתה אולי עוד לא זוכר, אני זוכר 84-86. באמת תקופה אתגרית מאוד לכלכלת ישראל, יצחק מודעי שר האוצר, וגם אז ראשי ממשלה ברוטציה, יצחק שמיר ושמעון פרס, נתנו גיבוי מלא, מודעי הופיע כל הזמן לבד, אף אחד לא התערב לו באוצר, הוביל את כל המהלכים הכלכליים, ובזכות המהלכים והגיבוי הוציא את המדינה מהבוץ. יתרה מזאת, נתניהו בעצמו, נתניהו כשר האוצר, 2003-2005, עבדתי איתו אז במקביל, הייתי שר התחבורה, קיבל באמת גיבוי מלא מאריק שרון, הוביל מהלכים דרמטיים, תמיד לבד, אף אחד לא בלבל לו את המוח, אף אחד לא התערב, תמיד קיבל גיבוי. כל מה שהוא עושה עכשיו זה באמת בניגוד לכל היגיון, בניגוד לאינטרס ציבורי. ולכן כששואלים אותי, אני אומר בצורה הכי ברורה, כל עוד נתניהו ראש ממשלה, הכישלון לצערי מובטח, גם במישור הרפואי וגם במישור הכלכלי. אבל מה לעשות, אתה יודע, יש תסמינים. אנחנו חיים בעידן התסמינים. אז אני סוף סוף רואה תסמינים שקואליציה חולה, חולה מאוד. ראינו את התסמינים האלו היום
בהצבעה בוועדת הקורונה. סוף סוף באמת הח"כים הוכיחו שהם לא חותמת גומי. הצביעו כמו שצריך, עשו מה שצריך, וחדרי כושר ובריכות שחייה, מעכשיו הכל פתוח. אני מקווה גם שכחול לבן, שנשאר להם טיפת כבוד עצמי, קצת אחריות כלפי הבוחרים שלהם, ושהם לא ייתנו יד להדחת יפעת שאשא ביטון מוועדת קורונה. אתה יודע, לי קל לדבר, אני באופוזיציה. אבל אני לוקח אנשי קואליציה, עזוב אותי. כשאני מדבר על התסמינים, אני מסתכל מה קורה בקואליציה, מה קורה בליכוד, במרכז הליכוד, אדוני יושב ראש, ששנינו כל כך טוב מכירים. כשאני שומע יושב ראש מרכז שלטון המקומי, חיים ביבס, שהוא עמד פעם אחרי פעם בראש מטה אישי של נתניהו, קורא את הממשלה הזאת לגזרים, מדבר על חוסר תפקוד, על הממשלה מנותקת, זה, אתה יודע, הפעמונים מצלצלים. כשאני מסתכל, שומע את יאיר רביבו, מקורבו של ראש ממשלה, קורא לגזרים את הממשלה הזאת, זה משהו קורה. כשאני גם מסתכל על, אתה יודע, חברים אחרים שלנו, דוד אלחייני, על יוסי דגן, מכיוון שני, נכנסים וקוראים את הממשלה הזאת לגזרים. הסימן שמשהו קורה. הסימן שתסמינים הם תסמינים אמיתיים. ואני מאוד מקווה שתסמינים האלו יובילו אותנו לשינוי. ואני לא פעם יוצא לי פה לדבר, אתה יודע, מאחרי המליאה, עם כמה חברי כנסת ושרים מהליכוד. ואני מקווה שמעבר למה שהם אומרים שם על הספות מאחרי המליאה שיתחילו לעשות, ומה שצריך לעשות, להחליף את נתניהו. נתניהו מוביל לאבדון גם את מדינת ישראל וגם את הליכוד. ולכן תעשו את השינוי הזה. אני אומר לכם, אני מתחייב. אם תחליפו נתניהו, אני מתחייב תוך שבוע להקים קואליציה אחרת ברשות ליכוד. תוך שבוע אפשר להקים. כי ללכת כרגע לעוד סבב של בחירות, אני חושב שזה דבר חסר אחריות דווקא בנסיבות האלו, עם הקורונה, עם המצב הכלכלי, אבל לא צריך בחירות. ואני יודע מה קורה היטב בתוך מרכז הליכוד, בתוך סיעת הליכוד, ובקרב ראשי ערים מטעם הליכוד. אנחנו ראינו היום באמת סימן ראשון, ואני מקווה שזה רק בהקדמה, ונראה עוד כמה סימנים בתקופה הקרובה. הממשלה הזאת לא יכולה להמשיך לתפקד. מי כמוך כיושב ראש כנסת יודע מה קורה פה יום-יום. מתחילים דיוני תקציב, חוק ההסדרים, עד היום קואליציה לא מסוגלת להסכים האם דנים על תקציב שנתי או דו-שנתי. על איך אתם מתכוונים בכלל לנהל את האירוע? צריך עד 15 לאוגוסט להעביר תקציב, עוד אין הסכמה אם זה תקציב שנתי או דו-שנתי. אז אדוני יושב ראש, אני באמת מאחל לך ולעצמנו ולעם ישראל שנתניהו יפרוש, תחליפו אותו. הוא נמצא בשלטון קדנציה אחת יותר מדי. הגשנו הצעת חוק להגביל את הקדנציות לשתי קדנציות לראש ממשלה. לצערי החוק לא עבר, אבל גם בלי החוק הזה אני בטוח שבתקופה הקרובה נראה שינויים דרמטיים פה בבית הזה. תודה רבה. תודה רבה לחבר הכנסת ליברמן. לשתי הצעות אי האמון, אני מבין שתשיב במשולב. כן, חזרנו, ראינו את הדברים של חבר הכנסת אביגדור ליברמן במליאת הכנסת. מצטרפת אלינו שירלי פינטו, פעילה חברתית, ואנחנו רוצים לשוחח איתך על מחאת החרשים שמתקיימת. יש מחאה מאוד גדולה סביב זכויות החרשים, ואנחנו בעצם רוצים לשמוע על מה המחאה ואפילו גם למה דווקא עכשיו. אז היום באמת אנחנו יוצאים למחות בחמש
אחר הצהריים, מחאה של חרשים וכבדי שמיעה. אנחנו דורשים את הדבר הבסיסי ביותר, לקבל טיפול רפואי נגיש, שאנחנו נבין את הרופא והרופא יבין אותנו. היום חרשים וכבדי שמיעה מגיעים לבית החולים, לא מבינים שום דבר, לא את הרופא, לא את הטיפול, לא את הפרוצדורה, לא את התרופות. ואגב, שתדעי, בחוק זכויות המטופל כתוב בצורה ברורה שעל הרופא חייב לוודא שהמטופל הבין את הטיפול, את החלופות, את הסיכויים, את הסיכונים, את ההשלכות, את התופעות לוואי, וכל זה לא קורה אצל חירשים וכבדי שמיעה, זה הפרה חמורה של המדינה, פשוט רשלנות לגבי אנשים חירשים וכבדי שמיעה, ועוד יותר בתקופת הקורונה, שיש מסכות, אז גם להמר על גורלנו עם קריאת שפתיים, גם את זה אנחנו לא יכולים. מקום המדינה הדבר הזה קיים. ואנחנו חייבים לשים לזה סוף. אתם לא חושבים שדווקא עכשיו בתקופת הקורונה זה מהווה עוד אתגר, יש כל כך המון עיסוקים כרגע לממשלת ישראל, אתם לא חושבים שדווקא עכשיו המחאה אולי דווקא יכול לא להטיב לכם או לזעקה הנכונה שלכם אגב? אני מדובר פה בחיי אדם, ברור. אני לא יכולה לטטא את זה מתחת לשטיח, זה לא שאני מדברת על הנגשה של קולנוע, אני אספר לך סיפור, אישה שעברה צינטור, היא לא הבינה את התהליך שהיא קיבלה, היא לא יודעה שעושים הצינטור בכלל, היא צעקה תוך כדי התהליך, לא הבינה, ביקשה שיסבירו לה עד שהרדימו אותה בשביל שתשתוק ולא תתנגד. נראה לכם הגיוני? אי אפשר להעביר דברים כאלה על סדר היום. חייבים לי לשמיע את הקול הזה. אני יודעת כמה משרד הבריאות עמוס, אבל זה מקרה דחוף, עוד יותר בתקופה כזו. יש לכם קשר למשרד הבריאות? יש תשובות? מקבלים תשובות? כן, הם כל הזמן נתנו תשובות, אנחנו עושים פיילוטים ועוד פיילוטים ועוד פיילוטים. לפני שנתיים אני פניתי אליהם בנושא ההנגשה, אמורים אנחנו עושים איזשהו פיילוט ועוד פיילוט, כמה פיילוט על פיילוט אפשר לעשות, ושום דבר לא קורה. עד שמגיעים בתכלס, השורה התחתונה בבתי חולים, אנשים חרשים לא מקבלים שירות נגיש, בניגוד לחמש שפות דבורות אחרות שיש תרגום סימולטני 24/7 על חשבון המדינה. רוסית, צרפתית, אנגלית, אמרית, ערבית, 24/7, ללא תשלום. חרשים לא, אנחנו אזרחי מדינת ישראל, משלמים מיסים, מס בריאות, עובדים, משרתים את המדינה, אוהבים אותה. אבל עכשיו תשובה. עכשיו, מה התשובה שעכשיו נותן לכם משרד הבריאות? אחרי כל עכשיו. הפיילוטים. לצערי הרב זו אותה תשובה שחוזרת על עצמה. אנחנו מנסים ואנחנו עושים את זה מריחות על גבי מריחות, ואנחנו לא מוכנים לקבל את זה. אנחנו דורשים תשובות עכשיו להוסיף שפת סימנים לחוזר מנכ״ל בשביל משרד הבריאות. זה פשוט החלטה פשוטה של המנכ״ל להוסיף עוד שפה, לא צריך איזשהו חוק וועדות שרק מעריכות את התהליך. טוב, המחאה מתקיימת היום בחמש, היכן? פה, מול משכן הכנסת, ממש קרוב, באזור משרד האוצר. יש לי להשמיע את הכל הזה. חשוב. יש מחאות נוספות שבקרוב תקיימו? כלומר, איך תמשיכו עם זה? אנחנו לא נעצור פה. אנחנו נמשיך להיאבק על הזכות הבסיסית שלנו. אנחנו רואים שזה לא עוזר, אנחנו נחריף את הצעדים. שירלי פינטו, תודה רבה ובהצלחה לכם. תודה רבה לך. חברים, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה. מיד חוזרים ממשכן הכנסת. חזרנו זמן כנסת, אודי טנא איתנו, שלום. בסדר, בוא נדבר כמה מילים, תגיד ככה תובנות שלך על הדרמה באמת גדולה שמתקיימת בכנסת היום. כל מה שקורה עם יושב ראש הקואליציה ויפעת שאשא ביטון, כל האמירה הזאת, ההחלטה בוועדה נגד הממשלה? האמת, סיפור די מדהים, מיקי זוהר, יושב ראש הקואליציה, חלף ממש על פנינו לפני כמה דקות כאן. ראינו את המשלחת של האנשים והכתבים הפוליטיים שיצאו סביבו, כנראה שבאמת מבינים שהייתה פה החלטה שהיא די דרמטית. זאת אומרת, לא כל יום רואים ועדה שברשות חברת כנסת מהליכוד, שבאה ומצביעה כנגד, ובעצם מאפשרת, אפשר... אבל מה זה יעשה בקואליציה? כאילו, איפה המקום של חברת כנסת כזאת? אנחנו כבר מדברים המון המון זמן על זה שהקואליציה הזו גם ככה מקרטעת. אנחנו ראינו היום פעם ראשונה כאן, מתוך, שמענו המון המון קולות, שמענו המון נקודות, כל מיני חילוקי דעות שהם לגיטימיים, גם בתוך הליכוד, ישראל כץ נגד ברקת, כל אחד עם התוכניות הכלכליות שלו, אבל פה אנחנו רואים בעצם פעם ראשונה מעשה ממשי של הצבעה כנגד, ומדהים היה לראות כנגד את הצד השני, את ליברמן, גם מדבר על זה כרגע במליאה, וגם מתייחס על זה באחד הציוצים, וסמוטריץ', שכל אחד החליט מצידו שהוא מגיע, והוא מגן תנועת הליכוד, כמובן, כל אחד משקוליו הפוליטיים, וכולם דואגים ומציינים כמה ששאשא ביטון היא מקסימה ונהדרת, וחגית חרוצה. השאלה פה היא שאלה אחרת לחלוטין, מבחינתנו אנחנו צריכים לדעת האם הממשלה, מה המקום של, סליחה, של הכנסת לעומת הממשלה? האם הכנסת יכולה, באמת יש לה סיי בכללי, או שאנחנו רגילים לכנסת שהיא ממשלה על חוטים? בוא נגיד ככה, השאלה אם זה סיי
שמונע מפופוליזם ולחץ תקשורתי, או שזה באמת אמירה, אתה יודע, שיש מאחרי הסמכות שאומרים, אנחנו דואגים לשלום הציבור, כי זה לא נראה ככה. לפי הנתונים שמשרד הבריאות פרסם, הנתונים האלה הם לא מבוססים, זאת אומרת, אין הוכחה, ואנחנו גם רואים, המספר הנדבקים שהיו בתוך, בחדרי כושר עומד על 35. לך יקחי לסיל באוטובוס הקרוב שנמצא פה מחוץ למשכן הכנסת, סביר להניח שיש לך כבר את אותה כמות על אוטובוס אחד. כמובן, כנראה שיש פה החלטות אחרות, אם את שואלת אותי, כנראה מדובר פה שוב על סוג של שלטון פקידים שמנסה לבוא ולתת את ההחלטה שלו על מה שקורה. ראש הממשלה נגד הפתיחה, והוא אומר את זה, וגם אמר את זה ליפעת שאשא ביטון, השאלה... אז למה לא סוגרים את האוטובוסים, למשל? שזה פצצות קורונה מתקתקות על גלגלים. רגע, שנייה, לאט. השאלה באמת אם צריך, תראה, הליכון, יש הליכון בחדר כושר, הולכים עליו, מזיעים עליו, אוחזים בידיות וכו'. לאחר מכן עולה מישהו אחר. אתה יכול לוודא את הדבר הזה? בריכות. אנחנו לא מדברים עכשיו על בריכה שאנשים מבוגרים נכנסים לבריכה, שוחים, יוצאים. אנחנו מדברים גם על בריכות שנערים וילדים מתרכזים בהם ונמצאים בהם. אני מבינה את הסכנה, ואני אגיד לך דבר נוסף, אתה דיברת על פקידים וכו'. כנראה שמשרד הבריאות, מה זה כנראה? סביר להניח, שאיסוף הנתונים שלו, אם אני אגיד לך לוקה בחסר, אני עושה להם הנחה. א', מסכים איתך, והשאלה פה, בואו נעצב את השאלה. ברור שכולם רוצים פה בטובת הציבור, וכמובן, יש פה כל הזמן, בכל משבר הקורונה הזה, גרמנו את זה בעיקר בסבב הראשון, אבל גם עכשיו, יש את המשחק, התמהיל הזה, בין בריאות הציבור לשמירה על הכלכלה. זה אנחנו מבינים, זאת אומרת, זה המשחק. האם פותחים את העסקים או סוגרים את העסקים? הפחד הגדול שלי, כמובן, ברור, אין פה שאלה, אנחנו בשאיפה לשמור על... לשמור על שגרת חיים תקינה ככל האפשר, זה ברור לכולם, גם לממשלה וכמובן גם לכנסת. אבל יש פה אמירה מאוד מאוד ברורה. אם לצורך העניין, ואני מניח שנציגי משרד הבריאות באו, ולא רק סגן השר קיש, אלא נציגי המשרד היו אמורים לבוא ולספק תשובות. הרי מה המטרות של הוועדה? המטרות של הוועדה של הכנסת, דבר ראשון, בראש ובראשונה, זה לפקח על עבודת הממשלה. נכון. זו המטרה. נכון. האם כנראה שאם חברת הכנסת דוקטור שאשא ביטון החליטה להצביע בעד הפתיחה של הבריכות והחדרי כושר, כנראה שהתשובות של משרד הבריאות לא סיפקו אותה. וזה אומר דרשני. אז זה כבר בציבור. זהו, זה בדיוק הנקודה. עכשיו אני רוצה להקריא לך מי תומך, כן, זו תמיכה מאוד מוזרה, חבר הכנסת אביגדור ליברמן, שפה לחברת הכנסת שאשא ביטון, על העמדה האמיצה, על זכותם של חברי הכנסת להצביע בהתאם... אני בטוח שאולי הם משרים אותה אצלו ברשימה, כן, סליחה. זכותם של חברי הכנסת להצביע בהתאם להיגיון ולשכל הישר, ולא בהתאם לאינטרס הפוליטי הצר של הקואליציה. טוב, אז בסדר, קל כנראה לליברמן, היום הוא ככה, בסוף הוא אחרת, זה ברור. בסוף, אודי, צריך להגיד, אם יבואו בטענות, יבואו בטענות לממשלה, ולא לאותם חברי כנסת שיצביעו בוועדה. זו האמת, צריך לקחת אחריות. נכון. בוא נראה קטע מהוועדה אתמול, יחד עם יושב ראש הקואליציה. עוד לפני הסערה. עוד לפני הסערה, בוא נראה את הדברים, לאחר מכן נראה את ההמשך שקרה היום. קדימה. אנחנו שמענו את הדברים, אנחנו נמצא פחות או יותר באותה נקודה, אולי אפילו עם חיזוק לעמדה שהייתה לנו בשבוע שעבר. ואני ברשותכם אחר כך מבקשת שלא תקום, כי אני רוצה לומר כמה דברים גם לפרוטוקול. אנחנו רוצים להצביע על כל הצו ולאשר אותו, למעט סוגיית הבריכות וחדרי הכושר. תגידי לי בבקשה, פרוצדורלית, משפטית, איך נכון לעשות? זה מספיק שאני אומרת שאנחנו מחריגים בהצבעה, או אנחנו לא מאשרים את הבריכות וחדרי הכושר, ומאשרים את הכל, ועל זה לקיים את ההצבעה? אני לא רוצה לעבור סעיף-סעיף. החוק מאפשר לוועדה לאשר את הצו בצורה... אבל סיכמנו סעיף-סעיף. לא, אני לא רוצה סעיף-סעיף. אז אנחנו נצביע נגד, יפעת. אוקיי, אז אנחנו לא נצביע בכלל. אין בעיה. על מה אנחנו נצביע? אני רוצה... אני רוצה להסביר רגע. אני מבקש את יצאות סייתי. קדימה, בואו נצביע את יצאות סייתי. את לא לבד, יש בעלי עסקים גם כן, אני בעדך. זה לא נורא. אבל יש בעלי עסקים שמתחתים. מיקי, אתה מביא לכל הכל. מיקי, אני רוצה רגע להבהיר. הכל על משהו טכני. זה לא טכני, יש שם דוחות ויש שם עניינים. לא, חבר'ה, אני בעדכם, לא. יש מצב, תקשיבי, יש מצב הזה בעלי עסקים. לא, אל תתכנן, תקשיבי לי טוב. יש בעלי עסקים נוספים. אני בעד חדרי הכושר. אני בעד חדרי הכושר. יש שם נושאים חד נוספים. את לא יודעת. יש שם רק מצדות והם כבר קיבלו. מצדות כבר קיבלו, אנחנו לא קיבלנו. את נפתח לנו סעיף. חבר הכנסת מיקי לוי, מבין חדרי הכושר
ואת, תקשיבי, אני... קרן, קרן, לא, תקשיבי אליי. תקשיבי אליי. יש שם עסקים נוספים שנצפקים. מיקי, אין שם יותר כלום, זה פוליטיקה. אלה, אני מבקשת לא להתפרק. חבר הכנסת מיקי לוי. לא, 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 אל תגידו לי תירגע. את לא עובד, אני לא עובד את זה. חברים. אל תגידו לי תירגע. רגע, תקשיב משהו, אתה מדבר כל שנה. אני רוצה סעיף. יש לך אחרת אני לא... חברי הכנסת, ברשותכם, בסדר? אנחנו מנהלים פה כבר כמה ימים את הדיון הזה. יש סוגיות בתוך הצו שאנחנו הסכמנו עליהם, רגע, עם כל הכאב שבעניין, הסכמנו עליהם, כולל הנושא של אולמות אירועים וסוגיות נוספות שנכנסות כאן. אני יודעת שיש פה גם את העניין של אירועי תרבות, אני אומר על זה משהו אחר כך לפרוטוקול ואנחנו נבקש מהממשלה התייחסות תוך שבוע. אבל שני הדברים שהיו שנויים במחלוקת, רגע, הם הסוגיות של חדרי הכושר והבריכות, שבסופו של דבר הסכמנו כולנו, גם אחרי מה ששמענו היום, שפה אנחנו לא רוצים לאשר, אבל אנחנו כן מאשרים את כל הדברים האחרים שכבר ראינו תמימי דעים לגביהם, אוקיי? הדבר הנוסף שהוחרג בשבוע שעבר היה הנושא של המסעדות, שבו בעצם היה פתרון משפטי בהגדרות של חלל סגור וחלל פתוח, וזה הניח את דעתם של המסעדנים. אז אנחנו נמצאים עכשיו בתוך המקום הזה של או לאשר את כל הצו, ולהחריג ממנו את חדרי הכושר והבריכות, שגם זה לא קל לי. חבר הכנסת מיקי לוי, אתה יודע שזה לא קל לי. לא קל לי. להשאיר את כל השאר כפי שהוא. אני מחריגה את חדרי הכושר ואת הבריכות? כן. בבקשה, תצביעי עליהם. לא, אני מצביעה על הכל, בוא, אני בת 47. יש לך את כל לעצור ואתה... רגע, רגע, רגע. את תתני הסברים לבעלי האולמות והמסעדות? כן. זה לא רק חדרי הכושר. זה לא רק חדרי. תקשיבי טוב, אני הייתי פה כל הדיונים, אל תסית. לא היית פה ביום חמישי. אני מציע לעשות את זה. לא היית פה ביום חמישי. אנחנו נצא להתייעצות. אל תבלבלי את המוח. אנחנו נצאים להתייעצות סיעתית. תודה. תקשיבי. יחד עם הקואליציה, תקשיבי, תקשיבי, הקואליציה לא מעניינת אותי בכלל. אני בעד הבריכות, בעד חדרי הכושר, ולא לדפוק את האחרים. אתה מפיל הכל. לא מפיל הכל. הממשלה רוצה להביא, הממשלה רוצה להביא את הכל. יופי. בחבילה אחת, כדי לחופף את בעלי, את חברי הכנסת בוועדה. אני ביקשתי, כדי שאני לא אצביע. מיקי, אתה עשית את זה. אני לא אצביע בעד סגירה של עסקים נוספים. בשביל, את תבלבלי את המוח בחייך, דקה וחצי, עם כל הכבוד. לא מצביע נגד עסקים, אני בעד חדרי הכושר. בעד חדרי הכושר ובריכות השחייה. אני נגד סגירה. הבטיחו לי שיצביעו סעיף סעיף. אני אמרתי לכם שיש שני נושאים. הנושאים הם אותה רשימה של מקומות אסורים שאתם יכולים בתוכה לעשות שינויים, ויש את הנושא של המסעדות. יש לנו הסכמה עם רון. לא, אני דיברתי עם רון, נגמר. אני רוצה להגיד לפרוטוקול, יפעת. בבקשה. מה שסיכמתי איתך, אני מצביע בעד פתיחת חדרי הכושר והבריכות. גם בנאום הראשון שלי לפני כשעה הצהרתי. אי אפשר לבוא ולהגיד לי, אנחנו מביאים את כל הצו כמקשה אחת כדי להכריח אותי להצביע יחד עם הממשלה. בבקשה, מה שאני מבקש, את הבריכות וחדרי הכושר להצביע בנפרד כדי שאני יכול להצביע בעד ואת שאר הדברים, את שאר הדברים להביא כמקשה אחת כדי שאני אצביע נגד. אני לא רוצה להצביע עם הממשלה, זוהי זכותי. אני בעד חדרי הכושר, אני בעד פתיחת הבריכות. זה לא מה שסיכמנו, חבר הכנסת מיקי לוי. זה מה שסיכמנו, אמרנו שנביא כל סעיף בנפרד. חבר הכנסת מיקי לוי, הסיכום היה, כל סעיף בנפרד. שאנחנו לא, הסיכום היה שאנחנו מאשרים את כל הצו, למעט חדרי הכושר והבריכות, ככל שנשתכנע שאין נתונים. אין בעיה. רגע, אנחנו מצביעים על הכל, אתה יכול להצביע ואתה יכול לא, וזה בסדר, ואני אכבד את החלטתך, אבל אנחנו מצביעים על הצו כמו שהוא. אבל זה בלתי אפשרי. עוד פעם, הממשלה עושה מה שהיא רוצה. אתם מבינים שבעוד יומיים יכולים להגיד לכם שלא נותנים לכם לפתוח? אין בעיה, אני
את לא מבינה שמחר יכולים להגיד לחדרי הכושר ולבריכות שהם לא פותחים אותם? מיקי, ברשותך. למה? גברתי, מבחינה פרוצדורלית, ההצבעה צריכה להתקיים על כל סעיף. בדיוק כמו שאת מצביעה על סעיפי חוק. את יכולה מקסימום לאסוף את זה לנושאים, אבל את לא יכולה להצביע, את לא יכולה למנוע מאיתנו. אין לך סמכות למנוע מאיתנו. אוקיי, אבל אני יכולה לדחות את ההצבעה. אבל גברתי, זה עניין של פרשנות משפטית. רגע, אבל יש פה יועץ משפטית. מה את אומרת? יש פה יועץ משפטית, ושהיא תיתן את זה לדברה. בוא נתחיל עם ההחרגה. יש בעיה לפי נושאים. יש לאפשר להצביע לפי נושאים בצורה נפרדת. זה לבחירתי, נכון? לא, זה לא לבחירתי. ההצבעה נדחית למחר. רגע, יפעת, פשרה, חכי שנייה. חכי שנייה. אבל אנחנו חברי כנסת, את לא יכולה לעשות את זה. אני יכולה פה. תקשיבי, אני מציע להצביע, לא, עד היום היא הייתה 100%, אני מודה. גם היום, אני מציע, היועצת המשפטית, להצביע נושא. אני הצהרתי לפני שעה וחצי, אני נגד סגירת הבריכות וחדרי הכושר. אני אומר את זה ב-20,000 פעם. אתם לא יכולים להכריח אותי להצביע עם הממשלה על שאר הנושאים. תחריגי את שתי הנושאים. בוא נחריג אותם קודם, אחר כך תצביע. אני מכבדת את מה שאתה אומר, ומשום כך אני לא מצביעה על זה, כי אני מצביעה או בפורמט שהחלטנו בבוקר, או לא בכלל, ולכן ההצבעה נדחית למחר. אבל את אמרת נושא. יפעת, את אמרת נושא. את אמרת נושא, יפעת. את אמרת נושא. מה הבעיה להחריג קודם את הבריכות במכוני הכושר? בואי נצביע על הבריכות בחדרי הכושר. בואי נצביע על הבריכות בחדרי הכושר. אתם לא יכולים להכריח אותי. זה לא עובד ככה. חבר הכנסת מיקי לוי, זה לא איפה שנוח. אני צריכים רוב. זה לא איפה שנוח. אין בעיה. תביאי נושא. תתני לי אפשרות להצביע נגד הממשלה. ותביאי את זה, אני אצביע בעד. זה חוסר סמכות לשר אחד. יא רבי, מה? יש לה שלושה נגד מה שאמרת. לא, אני מבטיח שאני את... אין לה רוב לצד. זהו, היא מפחדת. אני מצביע בעד פתיחה. לא יכול להצביע בעד סגירת האולמות. גם ככה יש לה רוב. אבל זה מה שאני אומר להם. אבל היא לא רוצה להביא לפי נושאים. טוב, אלה הדברים. ראינו בין חבר הכנסת מיקי לוי מיש עתיד לבין חברת הכנסת יושב ראש הוועדה יפעת שאשא ביטון. כאמור, אנחנו יודעים איך זה נגמר היום. הצבעה שמתנגדת להחלטת הממשלה ודרישה בעצם להחליף את יפעת שאשא ביטון. כרגע, ממה שאנחנו שומעים הדיווחים הפוליטיים, כחול לבן אומרים, אנחנו לא יכולים לעשות שום דבר בעניין. כלומר, אם הליכוד דורש, בגלל שהיא חברת כנסת מטעם הליכוד, היא תוחלף. דברים שכותב חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', שבעצם תומך בה. אומר, בדקות האחרונות, פניתי עכשיו בדחיפות ליושב ראש הכנסת יריב לוין, בדרישה שימנע את הדחתה של חברת הכנסת יפעת שאשא ביטון, ואת רמיסת עצמאותה של הכנסת בידי הממשלה. לא מספיק לשמור על כבודה ועצמאותה של הכנסת מול בגץ. רמיסתה ברגל גסה על ידי הממשלה לא פחות חמורה. כלומר, אנחנו רואים גם הסמנים הימניים באופוזיציה תומכים בחברת הכנסת שאשא ביטון. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה וחוזרים גם עם עדכוני קורונה וגם עוד דיווחים מהמליאה. מיד איתכם. חזרנו, מצטרף אלינו דביר עמיאור, מזכ"ל תנועת אריאל, נכון? אריאל צריך להגיד תנועת נוער. נכון. תספר לנו בשורה על אריאל, מה העיסוק שלכם, עם איזה נוער אתם עובדים, ואז אנחנו ניכנס לתוך העניין עצמו. תנועת נוער אריאל, תנועת נוער דתית לאומית תורנית, יש לה 146 סניפים בכל רחבי הארץ, מקצרין ועד אילת, 15,000 חניכים, פועלים גם עכשיו בזמן קורונה בצורה מלאה. מה אתם עושים פה היום? היום היה פה ועדה, בוועדת החינוך בכנסת היה דיון
בדרישה פשוטה לאפשר לתנועות הנוער לפעול. כשאנחנו מדברים על לפעול זה בשני צירים. אחד, קודם כל, בצורה הכי פשוטה שנפעל, כי התקבלה החלטה לא מנומקת, לא מוסברת, בניגוד להמלצות של גורמי המקצוע, יש מתווה מוסכם של איך צריך להפעיל את תנועות הנוער, והתקבלה החלטה לסגור את כל פעילות תנועות הנוער ללא שום הצדקה. בנוסף, התקבלה החלטה... זה בסוף עניין תקציבי אבל. ובנוסף, בנפרד יש מחלוקת בין משרד החינוך למשרד החדש של אלקין בנוגע לתקציב שרוצים לקצץ את תקציב תנועות הנוער. זה שני צירים כביכול שלא קשורים אחד לשני, אבל בסופו של דבר המשמעות שלהם היא פשוטה, שאין לנו יכולת לפעול, תנועות הנוער לא יכולות לפעול במציאות הקיימת. בוא נשאל ככה, תראה, מחנות קיץ אנחנו מסכימים שלא יתאפשר בקורונה, מה אתם כן דורשים? היה מתווה מוסכם בין משרד הבריאות למשרד של השר אלקין, שיהיה אפשרות לקיים פעילות בקפסולות של 19 חניכים, תוך שמירה על ריחוק חברתי, 2 מטרים, מסכות. ביטלנו בעצם את כל הטיולים עם לינות שטח וכדומה, אבל לכל הפחות לתת לנו להכשיר את המדריכים, את הדור הצעיר, שוב, על פי כל ההגבלים, על פי כל הכללים הקיימים. כיום בתנועת נוער יש 0 מקרי הדבקה. אני יכול להעיד רק בתנועה שלי, היה 10 חניכים חולי קורונה שהשתתפו בפעילות בתנועה, ולפני שהם הובחנו, אחרי שהם הובחנו, אנחנו הכנסנו את כל החניכים מ5 סניפים לבידוד, 0 מקרי הדבקה, בגלל שאנחנו יודעים להקפיד על הכללים. ואותם ילדים לא יישארו בבית, אותם ילדים, אמרה את זה היום חברת הכנסת תהילה פרידמן מכחול לבן, הילדים לא יישארו בבית, הם ילכו לקניונים, הם ילכו לפארקים, הם ידבקו. אנחנו יודעים לקיים את הפעילות בצורה כזאת שהם לא ידבקו. ובאמת היה היום קונצנזוס מקיר לקיר בקרב הוועדה, מחבר הכנסת יוראי להב וחבר הכנסת אופיר סופר, שאמרו, אנחנו לא מבינים למה לא מאפשרים לתנועות הנוער לפעול? בעצם אתה אומר, אם יהיה תנועת נוער, אנחנו נקטין את הנזק, כי אנחנו נהיה בקפסולות 19 בני נוער, קבועים ביחד, אם תהיה הדבקה, אז אנחנו נדע למנוע את זה, מאשר שהם יסתובבו בכל מיני מקומות, כפי שאמרת, קניונים, פארקים וכולי, ולא נדע לשלוט בזה. זאת אומרת, אבל בנוסף לרווח הבריאותי, יש כאן גם את הערך החינוכי הערכי. יש לנו פה אחריות לחנך את הדור העתיד של המדינה. היום בוועדה, חבר הכנסת רם שפע, יושב ראש הוועדה, הוא שאל את כל חברי הכנסת מי בוגר איזה תנועת נוער, זה פשוט מדהים. כלל חברי הכנסת הם בוגרים של תנועות נוער. אנחנו מחנכים את דור העתיד. אתה יודע להצביע לי איפה ההתנגדות בממשלה, או שלא נכנסת לעומק הפוליטי הזה? אנחנו לא יודעים, באמת אין שום, לא קיבלנו שום נימוק הגיוני למה לא מאפשרים לנו לפעול. לגבי הסיפור התקציבי, זה מחלוקת. כן. משרד החינוך לא רוצה לשחרר את הכסף אחרי שהוציאו תנועות הנוער, שלא, אגב, תנועות הנוער לא ביקשו את הדבר הזה, זה דבר שנכפה עלינו. אבל משרד החינוך אומר, אוקיי, יצאתם תחת חסותנו, אז אנחנו לא רוצים להעביר את מלוא הסכום שהיה תחתיכם. לא ניכנס עכשיו לכל התתי סעיפים של המחלוקות, אבל בסופו של דבר רוצים להשית עלינו קיצוץ של 20% בתקציב, מדובר משהו כמו 80 מיליון שלא, שכרגע את הכל, אני מדברת על כל תנועות הנוער, לא רק עליכם, משהו כמו 80 מיליון ש... 80 מיליון, זה המחלוקת היא על 20 מיליון שקלים, שזה סכום זניח ביחס של תקציב של המדינה. גם ככה תקציב תנועות הנוער בלאורך כל השנה הוא נמוך. ובוועדה דיברו על הנזק העתידי לתנועות הנוער. אני כבר יכול להגיד רק אצלנו בתנועה, יש כבר נזק קיים. כי הרבה תוכניות שאנחנו רוצים לקיים ולהכיל אותן כבר עכשיו, אנחנו לא יכולים לפתוח אותן משנת הפעילות הבאה, כי יש לנו חוסר ודאות כלכלית, וזה יהיה חוסר אחריות מצידי להתחיל לגייס צוות ואנשים, והחניכים שנפגעים זה בעיקר החניכים דווקא מהאוכלוסיות היותר מוחלשות בפריפריה, כי דווקא זה המקומות שצריכים יותר את המשאבים ויותר את הכוחות, ויש לנו פחות יכולת לבוא ולתת להם מענים. טוב. דבירה מיור, מזכ"ל תנועת אריאל, שיהיה בהצלחה באמת במאבק הזה. אני חושבת שיש לכם הרבה שותפים, כמו שאמרת, אופוזיציה, קואליציה, אבל גם מעבר לזה, גם בציבור, שיהיה בהצלחה. תודה רבה. חברים, אנחנו עוברים עכשיו למליאת הכנסת, נעבור לשידור משם, ומיד נחזור אליכם. הסטודנטים הם העתיד של כל חברה. ואם בחינוך עסקנן, אזי עשרות המקרים של גילויי גזענות שמתרחשים באופן יומיומי בשטח, נגד אזרחים ואזרחיות ערבים, כלפי ילדים, נשים וגברים, מסבירים היטב את מהותה של מערכת החינוך בארץ. הסרטון שהופץ ברשתות החברתיות בימים האחרונים, בו נראה כוכב ילדים,
כוכב ילדים ינטנס, מתאכזר כלפי ילדים ערבים בדואים בדרום במחזה גזעני שהיה אמור לזעזע ולהקפיץ את כולם מכעס. מישהו קפץ מכעס? לא שמענו אף אחד. הוא למעשה סרטון שמשקף תמונת מצב בחתך לא מבוטל בתוך החברה היהודית שמתחילה לגלות גזענות, שנאה וחוסר מעצורים כלפי החברה הערבית. ממשלה שראויה לאמון היא ממשלה שבעת הזו הייתה ממקמת בראש סולם העדיפויות שלה את בריאות האזרח, ולא הייתה מרשה לעצמה להתנהל בתוך משבר הקורונה עם מאות תקנים חסרים, אדוני השר, של אחיות ואחים, ועם מאות רופאים מובטלים, ובכך לסכן את האזרחים ואת הבריאות האישית שלהם. ממשלה שראויה לאמון הייתה חושבת על איך להסתכל בעוד כמה עשורים בעיני דור העתיד של כל אזרחי המדינה, יהודים וערבים, חילונים וחרדים, ועל אופן היחסים בין כולם, ולא רק להסתכל על התיקים האישיים של ראש הממשלה ועל איך לזגזג כדי לשרוד אישית. ממשלה שראויה לאמון הייתה פועלת ליציבות שלטונית, חברתית וכלכלית ופוליטית, ולא הייתה מייצרת תעלולים ותרגילים פוליטיים מסריחים גם בתוך מרכיבי הקואליציה שלה עצמה. לא הייתה משתמשת בהפחדה והדרה כלפי אוכלוסיות שלמות מבין אזרחיה, ולא הייתה מעמיקה את השסעים הקיימים בחברה. הממשלה הזו איננה ראויה לאמון, ואני קורא לחברי הכנסת להצביע בעד הצעת האי-אמון בממשלה. תודה רבה. תודה רבה. אני מזמין את שר הבריאות, חבר הכנסת יולי יואל אדלשטיין, להשיב. תודה רבה, אדוני היושב ראש, חבריי חברי הכנסת. אני מודה לחבר הכנסת ווליד טאהא שנענה לקריאתו של היושב ראש. אני פשוט, אתה הזכרת לי את הקריאות שלי בזמנו. זה עזר. שמי שמציע אימון גם יתכבד וישמע מן התשובה. מאה אחוז. חברי הכנסת, אני אתחיל מעדכון. צודק חבר הכנסת ווליד טאהא, המספרים כרגע בנושא קורונה הם אינם מספרים סימפטיים. זאת תופעה לא ישראלית, אמרתי כבר בעבר שהווירוס... אדוני יושב ראש הקואליציה, אנא, אדוני יושב ראש הקואליציה, אדוני יושב ראש הקואליציה, תאפשר לשר הבריאות שנשמע אותו, בבקשה. תודה, אדוני יושב ראש. כפי שאמרתי, הנתונים לא מעודדים, וזאת לא תופעה ישראלית. לצערי הרב, מדינות שכמונו התמודדו לא רע עם הנגיף, פתחו לאחר תקופות, בהרבה מקרים יותר ארוכות מישראל, את החיים, את העסקים, את בתי הקפה, את המסעדות, את בתי הספר, והתוצאה היא בהרבה מאוד מקומות דומה לתוצאה הישראלית. הנגיף לא נעלם. מספיק שנזכיר שבאוסטרליה, מדינה שהתמודדה יפה מאוד עם הנגיף, מדינת ויקטוריה, כולל העיר מלבורן, אוכלוסייה של 6 מיליון איש בסגר, עם מספר חולים, דרך אגב, הרבה יותר קטן משלנו, הם בסגר מלא. בספרד מאות אלפי אזרחים בסגר, בבריטניה אחרי תקופה ארוכה מאוד של חודשים נפתחו העסקים, למשל פאבים, הייתה קריאה אפילו של ראש הממשלה, תצאו לשתות כוס בירה. הפאבים, פאבים רבים נסגרו לאחר שהתגלה שהיו שם שרשראות ההדבקה. אני לא אומר את זה חס ושלום כזלזול במדינות אחרות, אני רק אומר שהתופעה הזאת היא כנראה די תופעה אובייקטיבית. עכשיו, אנחנו כרגע, אם חוזרים למדינתנו, כ-19,000 חולים פעילים, גידול, מה שהיה נכון לאתמול, של 1,154 חולים חדשים, מספרים גבוהים מאוד,
נכון שמאוד הגדלנו את מספר הבדיקות, ואם בזמנו אפילו קצת חייכו ולעגו כשאמרתי שאני שם יעד של 30,000 בדיקות, אז אני רוצה לומר לחברי הכנסת, אנחנו שם. אנחנו כל השבוע שעבר היינו 27,000-28,000 ביום, אילו הייתי אומר, חברים, בואו נסתער, נוכיח, 30,000 לא הייתה בעיה. אתה צודק, איפה אתה כן צודק, יש עוד מה לשפר במתן תשובה, בזמן למתן תשובה, והפניית הרופא. לכן, מה שאנחנו עושים כרגע לאחר שהוכחנו את היכולת, זה תיעדוף נכון של הבדיקות. במה דברים אמורים? מאוד מדאיגה אותנו האוכלוסייה הבוגרת. גם האוכלוסייה, במיוחד האוכלוסייה במוסדות גריאטריים ובהוסטלים וכן הלאה. ושם ברור שהתוצאות של התפרצות הנגיף מאוד קשות. ולכן אנחנו מנסים לכוון חלק גדול מן הבדיקות לתוכנית מגן אבות ואימהות, גם הצוותים שעובדים איתם שיבדקו בתדירות גבוהה, ואנחנו מקווים שכך נוכל ודאי למנוע שם, לפחות להוריד למינימום את ההתפרצויות, למנוע לאפס, כנראה לא ניתן אף פעם. אוכלוסיות באזורי התפרצות. אתמול אני חייב לומר לכם שעשיתי קצת כזה מרתון, ביקרתי בכל הרשויות איפה שיש שכונות בסגר. ולא היה פשוט, אבל הספקנו לעשות את כל הערים, וגם שם אנחנו מאוד מעוניינים שבשכונות איפה שיש התפרצות תעשינה בדיקות בכמויות, על מנת שאנחנו נוכל להבין אם המחלה התפשטה, וכנראה זה סביר שכן התפשטה הרבה. בבקשה? אם אני לא טועה, 152 היו על הבוקר. 152 היו בבוקר, אני לא בדקתי את עצמי נכון לעכשיו. בבקשה? זה כבר 160. עכשיו, אני, כמו כל דבר בסטטיסטיקה, אני רוצה לומר לך כך. אני יכול להיות מאוד אופטימי ולומר שאנחנו ב-1.7 אחוז במקום 3.4 שהיינו בגל הקודם. זה מספר יותר נמוך של חולים קשים, האוכלוסייה יותר צעירה, מספר יותר נמוך של חולים קשים מכלל הנדבקים, אתה צודק. אבל יחד עם זה אני גם יכול להראות לך את הצד השני של המטבע. כשהבאתי מגבלות מסוימות לפני כשבועיים לקבינט הקורונה, אז כל השרים אמרו, שר הבריאות, מה אתה עושה פאניקה? פחות מ-40 חולים קשים. נו, אז יהיו עוד שניים, עוד שלושה. נו, בסדר, אם נגיע ל-100, אז נעצור. אמרתי, חברים, זה לא עובד ככה עם הנגיף הזה. עכשיו תהיה הכפלה, ואחר כך זה ישליש את עצמו, ולצערי הרב, עוד פעם, לא שאני נביא זעם, פשוט זאת ההתנהלות של הנגיף הזה, התנהגות של הנגיף הזה. לכן צריך להבין שהקפיצות כאן זה לא עוד אחד, עוד שניים ליום, אלא מתחילות הכפלות ומגיעים למספרים מדהיגים. עכשיו, אני חייב לומר גם, וזה גם דרך לומר תודה, לצערי הרב אנחנו יודעים שיש תחלואה מאוד גבוהה גם במגזר החרדי וגם במגזר הערבי, היינו עם בדואים בדרום. עכשיו, במשפט הזה אין שמץ של התנסות או גזענות. זה נתון אובייקטיבי בגלל תנאי מחיה בהרבה מחירים, משפחות גדולות. טוב חברים, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה קצרה, מיד חוזרים חבר הכנסת בועז טופורובסקי לראיון. לדעתי ראשון בזמן כנסת, אז נשוחח איתו על כל המצב הפוליטי ועל הקורונה כמובן, מיד חוזרים. זמן כנסת, חזרנו, חבר הכנסת בועז טופורובסקי איתנו, יש עתיד, שלום. אהלן, אחר צהריים טובים, אצלנו זה תחילת היום. בוא נתחיל קודם כל עם הקורונה. שמעתי את חבר הכנסת יאיר לפיד, יושב ראש המפלגה. לפני שהייתה תוכנית כלכלית, אמרת שחררו כסף. עכשיו הוא מתנגד לתוכנית הכלכלית הנוכחית של ראש הממשלה ושר האוצר. אז מה? לא אמר שהוא מתנגד לתוכנית הכלכלית. הוא אמר, אם כבר עושים תוכנית כלכלית, ויש אופוזיציה שבאה ומצביעה בעד כל דבר שמטיב עם האזרחים, ועוזר לאזרחים ומקל אליהם,
תעשו את זה כמו שצריך. תנו את הכסף קודם כל לאנשים. אחר כך תתחילו עם כל התפסים והצהרות והתחייבויות. בינתיים גם מה שהציר עכשיו ראש הממשלה, אם אני הולך, בהנחה ומה שהוא הציר זה מה שיקרה, מה שלא ברור בכלל, אנחנו ראינו בחודשים האחרונים שיש פער. עוד יומיים הכסף ייכנס. בינתיים אנשים קיבלו הודעה, הנה היום קיבלתי הודעה מעצמאי, שאמרו לו שעוד יומיים ייכנס 3,000 שקל עבור חודשיים. 3,000 זה אומר 1,500 שקל עבור חודשיים. זה הרי בדיחה. כשאמרו לנו 15,000 שקל לעצמאים, אמרו עד 15,000 לחודשיים, בעצם לא רצו להגיד שזה עד 7,500 שקל לחודש. חבר הכנסת טופורובסקי, בוא נשים סדר על הדברים האלה, כי הציבור מאוד מבולבל. הרי זה ברור לנו שהכסף שנכנס זה לפי הכנסה בשנת 2018, דוחות 2019 עוד לא הוגשו, ולכן הנתונים לפי 2018, מי שמרוויח, אתה יודע, עד 40% וכולי, מגיע לו כלל הזיכוי המענק אז יש פה תנאים, זאת אומרת, מי שמקבל 1,500 או 3,000 שקל, זה בגלל שהוא לא עומד בתנאים מסוימים. אבל את אומרת, בוא נעשה סדר, הלוואי, אנחנו רוצים שיהיה סדר, זה חלק מהבעיה, שבמקום שהמשבר הזה יהיה מנוהל, הוא מטורלל. אז אם אנחנו שנייה עושים סדר, בן אדם שהרוויח 30,000 שקל ב-2018, עכשיו יקבל 4,000 שקל. זה לא נראה לי באמת עזרה לעצמאים. זו הבעיה. זו אחת מהבעיות שיש, כמלא, אפילו את 4,000 שקל הם לא יקבלו, אבל אם הם יקבלו את מה שיצירו, אנחנו מדברים על 4,000 שקל. מצד אחד אני שומעת מי שמתדרך שמפזרים פה כסף, ומצד שני אתם אומרים, הכסף לא עובר טוב. האוצר מתדרך שמפזרים פה כסף. אנחנו באים ואומרים, אנחנו חושבים שקודם כל, כמו שבשוטף, כל עצמאי ששומע אותנו, יודע שנגיד עכשיו מרוויחים כסף טוב בקיץ, אז יש מקדמות למס הכנסה, סוף שנה מס הכנסה יודע להתחשבן ולהחזיר כסף אם צריך. אותו דבר עכשיו כשצריך להביא כסף לאזרחים, תנו קודם כל את הכסף. אף אחד לא יכול לברוח מהמדינה, ממס הכנסה, מביטוח לאומי. אחר כך תסתדרו עם האנשים. זה מה שהיה מצופה עכשיו מהמדינה לעשות במשבר כל כך קשה. אותו דבר עם הסחירים. כולם יודעים כמה אנשים מרוויחים, הרוויחו בינואר, בפברואר, וכמה הם הפסיקו להרוויח במרץ, אפריל, מאי ויוני. אותו דבר אפשר קודם כל להביא את הכסף, ולא להתחיל, תביא לי הוכחות ותמלא תפסים, ואז מה זה... לא, עכשיו זה בלי תפסים. נכון. זה צריך להגיד. לסחירים... קילגנו על זה. שנייה. כשהמקסימום הוא 70% מתקרה של 9,000, אז זה נכון. אז עוזרים ב-7,000, 6,500 שקל לאנשים. אבל בן אדם שהרוויח 20-30 אלף שקל, ויש לו שכר דירה של 5,000-6,000 שקל, ארנונה שעוד 1,000+ שקל וחשמל, אז גם זה בעצם... זה לא עוזר. עכשיו אני בא ואומר לצד השני, נגיד אנחנו לא צריכים עכשיו לפתור את כל הבעיות של האזרחים, אי אפשר לאורך זמן, המדינה לא תעמוד בזה. המדינה צריכה לייצר מקורות הכנסה נוספים. יש עכשיו, אפשר לטפל בתשתיות, אפשר עכשיו לבוא להפקות מקור, למשל לכל אותם אנשי תרבות שאין להם עבודה, ואפשר לחשוב איך אנחנו בעצם בונים תעסוקה לאנשים במימון המדינה או ביוזמת המדינה. אז כל המגזר הפוך להיות ציבורי, אתה אומר. לא, חלילה, אבל יש לנו עכשיו תקופה עד שימצא חיסון לקורונה, עד שנדע להתמודד איתו, עד שהמציאות תשתנה בהתאם, עד שלצורך היום בוא ניקח את המסעדה, כדי שנהפוך את זה למשהו שהצופים שלנו אינטואיטיבית יבינו. מסעדה שהייתה רגילה לעבוד עם 100 איש באופן צפוף, תצטרך להתרגל לעבוד עם 70 איש בצורה שונה, ועד שזה יקרה, התפקיד של המדינה לבוא ולעזור לגשר על הפער הזה, עד שאנחנו נגיע למצב הזה. כאן זה לא קורה. אין ניהול ואין איזשהו מקום אחד שמתכלל את זה ואומר דברים מאוד ברורים לאנשים. ואנחנו רואים את זה היום עם חדרי הכושר והבריכות. אתמול הממשלה החליטה ככה, ועדת הקורונה, שעומדת בראשה מישהי מהקואליציה, אומרת, רגע, בוא נחריג את... גם על זה יש לכם טענות? זה דמוקרטיה? לא, אנחנו איתם. אנחנו היינו בעד להחריג. היום פתאום אומרים, רגע, היא עשתה את זה, איך היא עזה ללכת נגד הממשלה, בוא נפטר אותה. בינתיים, גם האזרחים לא יודעים אם יש להם חדר כושר ובריכה, וגם בעלי הבריכות והחדרי כושר לא יודעים אם הם פותחים או לא, וגם צריך להגיד לעובדים, להביא אותם, צריך להכין, אף אחד לא יודע מה קורה. טוב, עדיין אנחנו במשבר, וצריך לנהל את המשבר הזה, אז לפעמים גם יהיה אי ודאות בעניינים האלה. אני רוצה אבל לקחת אותך, תראה, אני שומעת אתכם, יש המון ביקורת למשרד האוצר ולשר האוצר על הכסף שלא עבר, אנחנו אומרים פה כמעט כל שידור, היה כסף מוגדר, כ-31 מיליארד היה צריך לעבור עד סוף יוני, חצי, כמעט חצי מהכסף לא עבר. 14.6 מיליארד זה כמעט חצי מה-16 מיליארד, אבל אני שואלת גם אותך, למה אתם לא דורשים קיצוץ במגזר הציבורי השמן? יש לי פה תחושה שכולם מפחדים לגעת בפיל הגדול הזה בחדר, מגזר ציבורי, אנשים שמרוויחים מעל 30-40 אלף שקלים בחודש ופנסיות תקציביות, יש עתיד לא נוגעים, גם יש עתיד לא נוגעים, לא רק אתם. אנחנו, עוד פעם אני בא ואומר,
לא מנענו ואפילו עזרנו לקדם כל דבר שמטיב עם האזרחים. ואם עכשיו תבוא המדינה ותגיד שצריך למצוא מקורות כאלה ואחרים, אנחנו נהיה שותפים לזה. האופוזיציה. שימו לב, למרות שאנחנו באופוזיציה. לא, אני אומרת, כל הצבעה שהייתה למען האזרחים, היינו בעד. עכשיו, מה שאנחנו באים וגם אומרים לאוצר, תצאו מההסתכלות על הטבלאות אקסל, ותסתכלו על בני אדם. הטבלאות אקסל זה חשוב, בסדר. אבל בסופו של דבר מדובר על בני אדם. וזה שבטבלת אקסל אומרים, רגע, אולי הוא יעבוד בשחור, ואז זה, בעצם יוצאים מנקודת הנחה שכולם כאן רמאים, ואז לא עוזרים לאף אחד. עכשיו באים למגזר הציבורי. יש גורמים במגזר הציבורי שבהחלט חייבים לקחת חלק ולשלם, אף אחד לא לוקח. ואנחנו בעד זה. הבעיה היא שעד עכשיו מי משלם את המחיר? המורים, העובדים הסוציאליים, האחיות, כולם הם מפגינות, הן מוחות, ואני לא רואה שום דבר מהממשלה, אף אחד בא ועוזר להם. במקום שהאנשים שמרוויחים הרבה כסף בעצם ייקחו חלק בכל התהליך הזה ויעזרו, למרות שזה לא כזה, זה לא הכסף הגדול שהוצא. זה הכסף הגדול. אבל יש עניין של נראות. אף אחד לא בא ועוזר לאנשים שבאמת קורסים עכשיו. נתנו דוגמה, החיות והעובדות הסוציאליות. נכון. וזה המקום שלנו, בכל מקרה אנחנו באים ומוחים על זה, ומדברים על זה, ונמצאים בכל הוועדות, ועוד פעם, שותפים לכל מה שמקטין את הבירוקרטיה, ועוזר לאזרחים. אז הנה בוא ניקח אותך, אתה התנגדת בזמנו לחוק איכון, חוק איכון השבק. גם עכשיו אתה מתנגד? בטח. למה? שנייה, פרט אחד לפני זה, 70% אתמול פורסם חדשות 12, 70% מהחולים המאומתים בימים האחרונים נמצאו על ידי איכוני שבק, אותם איכוני שבק שאתם שמתם מקלות בגלגלים, אני אומרת את זה, אתה תיקח את זה לזכות, אני אומרת את זה לשלילה, אבל זו האמת, שמתם מקלות בגלגלים לסכל את חוק איכון השבק. נכון, אני אגיד, קודם כל חלק גדול מאלה שפנו לערער על האיכון של השבק, העירור שלהם יצא מוצדק, למה? כי האיכון הזה לא מדויק, כי אם עכשיו יש מישהו שני קומות מעלינו, או מתחתנו, שמוקן על ידי השבק, אז איכשהו באיכון שבק הוא לא רואה גובה. הוא רואה בערך את אותו קו אורך ואורך, ואומר זה בסדר, וגם אין בו דיוק. אבל לא ניכנס לזה, מה שיותר מפריע, ולא סתם ראש השבק התנגד לאיכון השבק, זה התהליך המסוכן הזה שבו המדינה אומרת לשירותי הביון שלה להתחיל לעקוב אחרי האזרחים. הרי בקורונה נהרגו הרבה מאוד אנשים, אבל נהרגו יותר בתאונות דרכים, ונהרגים כל הזמן מסרטן, ויש כל הזמן עבירות של פשיעה ורצח ואלימות במשפחה ואונס והמון דברים אחרים. אותו דבר יכולים להגיד, יש מצב חירום. תאונות דרכים, בוא נעקוב לראות שאף אחד לא עובר את המהירות המותרת. אתה משווה את כל זה למשבר קורונה? בטח. למה? עכשיו יש, כל המדינה הזאת, באטרף מוחלט, סביב 140 חולים קשה. באטרף מוחלט. יש הרבה חולים קשה מסיבוכים של השפעת, ויש הרבה פצועים קשה מתאונות דרכים. ואותו דבר שיכולים להגיד... חבר הכנסת... בפעם הבאה, שנייה, אני רוצה להסביר. לא, אני רק רוצה להבין אם אתה משווה בין תאונות דרכים לבין מגפת הקורונה. זו רק השאלה שלי. אני לא משווה בין תאונות לדרכים למגפת הקורונה, שכן תאונות דרכים זה מגפה הרבה יותר בעייתית. עד היום מתו יותר מ-34 אלף איש מקום המדינה בתאונות דרכים, יותר מכל מלחמות ישראל. אם עכשיו היה טילים על מדינת ישראל, כל המדינה הייתה מטפלת בזה, והוא משקיע מיליארדים במערכת הביטחון. אתה מבין שזו אמירה מסוכנת? יש קורונה. מה זאת אומרת אמירה מסוכנת? זו אמירה מסוכנת, כי אתה מקטין ממגפת הקורונה. אני לא מקטין ממגפת הקורונה, אני אומר שמקטינים את תאונות הדרכים. מגפת הקורונה, כל המדינה באטרף ומטפלת בזה. אנחנו יכולים לבוא ולדבר על זה. בתאונות דרכים, כולם אדישים לזה, כאילו זה גזרה משמיים. כמו שאנשים אדישים לסיבוכי השפעת, כאילו זה גזרה משמיים, וקורונה זה לא שפעת, אבל קורונה זה מגפה, והיא מגפה עם אלימות מסוימת, וכל המדינה, כולם מתעסקת בה. לצערי, יש חוסר פרופורציות בין ההתעסקות בקורונה לבין ההתעסקות בהרבה מאוד דברים אחרים. עכשיו אני בא ואומר, יבוא אחר כך, נגמור, נמצא חיסון הקורונה, יבוא ויגידו, יש מצב חירום, יש מכת אלימות במשפחה במדינת ישראל, בוא נאזין לטלפונים של אנשים, לראות אם מישהו אומר, אחותי הצבנה אותי, או אמא שלי הזאת, מה היא עשתה, בשביל שאחר כך נדע לחקור אותם לפני מה עשתה, זה הרי את אותם טיעונים. חברת... שאמרו לנו, לפני שהייתה את ההצבעה על חוק הקורונה, אמרו לנו, מה זה יגרום על איכוני השבק, שלא נצטרך לעשות את כל הסגרים ואת כל הבעיות ואת כל החיפה הקשה ואת כל הצרת זכויותיהם של האזרח, כי יהיה לנו את איכוני השבק, זה יפתור את הכל. אבל הנה, מה קורה? יש לנו גם איכוני שבק, גם יש לנו סגרים, גם פוגעים לנו בעסקים, גם פוגעים בזכויות האזרח. בעצם כל הזמן יש עוד סיבה ועוד סיבה שייצרו עוד ועוד את זכויות האזרח. ואני אגיד לך משהו,
דמוקרטיות ב-200 שנה האחרונות נגמרו לא בהחלטה אחת. הם נגמרו ככה, שלב אחר שלב אחר שלב, ותמיד היה איזשהו מצב חירום. כלומר, עם כל הטענות של האופוזיציה על הניהול של המשבר של ראש הממשלה נתניהו, בסוף אתם אומרים, אנחנו לא רוצים מתיקוני השב"כ, לא רוצים זה, וזה סופה של, זאת אומרת, זה תחילתה סופה של תחילת סוף הדמוקרטיה. אנחנו רואים את זה, היום המפגינים מול בלפור הגיעו פקחי העירייה. אתה מבין כמה זה מסוכן האמירה הזו? המסוכן המעשים האלה. אם אני לא אגיד את זה, זה מה שמסוכן. אם הצופים שלנו לא יבינו שיש, הנה, נבחרי ציבור שמאוד מודאגים מהסיפור הזה, זה מה שמסוכן. הנה, אני אומר לך מה הבטיחו לנו, למרות שאנחנו אופוזיציה, אמרו לנו, אם זה יהיה, אז לא יצטרכו א' ב' ג', הנה זה קורה, וכאן צריכים א' ב' ג'. עכשיו, אני אומר ראש הממשלה, כל מה שהוא רוצה עובר, איכוני השבק, העזרה לאזרחים, כל התוכניות שלו, חוק הקורונה הקטן, חוק הקורונה הגדול, זה שהממשלה מחליטה, וזה בלי שהיא צריכה את אישור הכנסת, כל מה שהוא רוצה עובר, ועם כל זה, המשבר הזה לא מנוהל. חודש שלם, התלוננתם שהוא לא מנהל, כי לא היה איכוני שבק אגב, היה שם עניין של בגץ, בגץ החליט שצריך חקיקה וכולי, לא עבר איכוני שבק, עכשיו יש איכוני שבק, פתאום אנחנו רואים שיש נמצאים חולים בזכות איכוני השבק, אמרת שיש תקלות, אתה צודק, יש תקלות, אבל אולי זה משהו ששווה להכיל בשביל בריאות הציבור, ועכשיו אתם מתלוננים שיש יותר מדי נהלים, וראש הממשלה לא מנהל את זה טוב. תקשיב, הלכתי לאיבוד, בלבלתם אותי לגמרי. מישהו מהצופים שלנו, הצופים שלך, יחשוב שיש ניהול נכון של המשבר, הוא מוזמן להגיד לי. אני לא מכיר בן אדם אחד שבא ואמר לי, בוא נע... משבר הקורונה מנוהל כמו שצריך. הגל הראשון לא נוהל כמו שצריך? אופוזיציה עושה... לא, ממש לא. מה זאת אומרת? הכי קל לסגור את כל המדינה. הנה, דיברנו על תאונות דרכים. אם נגיד לאנשים שאסור להם לנסוע באוטו, לא יהיו תאונות דרכים, נכון? אז זה הדרך לפתור את זה. יש עניין של מידתיות. עכשיו, אני בא ואומר, אופוזיציה בסדר, יש לה תפקיד. אנחנו, התפקיד שלנו זה לבוא ולבקר, ולבוא ולהגיד גם מה לא בסדר. בסופו של דבר, כל מה שהממשלה הזאת רוצה, היא מעבירה. לקואליציה יש רוב עצום, רוב שלא היה הרבה מאוד שנים. זו דמוקרטיה. וזה בסדר. דרך אגב, גם דמוקרטיה זה להגן על זכויות המיעוט. זה לא רק שהרוב מחליט, ומה שהוא מחליט זה מה שקורה. אבל בוא נדבר על זה. עם כל זה, כל מה שהיא רוצה היא מעבירה, ועדיין אני לא חושב שיש צופה שחושב שהדבר הזה שנקרא קורונה, הוא מנוהל כמו שצריך. כנראה שהצופים שלנו... זה מטורלל. כנראה שהצופים שלנו יחלקו עליך, אבל בוא, התחלת לדבר על... גם בסקרים של מצביעי הליכוד, הרי לא סתם נתניהו נכנס לסוג של פאניקה ולחץ. אצל מצביעי הליכוד יש חוסר סביבות רצון מהניהול של המשבר הזה, על ידי הקורונה, ואני אגיד לך מה, גם ככל שהזמן יעבור, ואני אומר את זה בדאגה, כי אני לא רוצה שזה יקרה, הרבה מאוד מצביעי הליכוד שפשוט הכסף לא ייכנס להם לחשבון בנק, למרות שהמנהיג מבטיח, ו... לא יהיה להם עבודה, ויגמרו להם החסכונות, ותיגמר להם הפנסיה, הם גם מתחילים כבר לצאת לרחובות, אנחנו רואים אותם, והם גם יבינו בסופו של דבר שמבלפים אותם, ושאף אחד לא מנהל את המשבר. לפני רגע דיברת על תאונות הדרכים, כאילו זה משהו הרבה יותר חמור היום במדינת ישראל מהקורונה, ועכשיו אתה אומר, יש פה, אנשים לא מאמינים לראש הממשלה, כי הוא לא מטפל. תראה, מדובר פה במשבר כללי, עולמי, בריאותי, כלכלי. כל העולם מתמודד איתו עכשיו, ודווקא הנקודות האלה שראש הממשלה מחליט עליהם, אנחנו רואים, בגל הראשון ראינו איכוני שבק וכו', וגם עכשיו אנחנו רואים הנתונים, חדשות 12 פרסמו את הנתונים, מפה נראה שדווקא מגיעה ישועה. מדינת ישראל עכשיו היא מדינה אדומה, שהעולם מסתכל עליה איך לא נכון לפעול. זה עובדה אחת. דבר שני, אנחנו מוצאים הרבה מאוד ספים, והכלכלה במצב על הפנים. אני לא רואה את הבנפיט בניהול, אבל בוא נגיד שיהיה הרי ועדות שיחקרו את הסיפור הזה, אני מקווה שנעבור את זה, אני כנבחר ציבור אעשה הכל בשביל למען הציבור, וגם בצורה אחראית, בשביל לעזור לצלוח את המשבר קורונה בצורה נכונה ואמיתית, לצערי זה לא עובד מספיק טוב. טוב. הלוואי, איפה שיש מקומות טובים, אנחנו גם היום כשיהיה הצבעות, על העזרה הכלכלית לאזרחים. יש לנו הרבה הערות על זה, על הבירוקרטיה, על הדרך, על הזמן שזה קורה, על הסכום כסף, ואנחנו נצביע בעד. טוב, דיברת על מה שקרה הבוקר, מפגינים מול בלפור, יושב ראש המפלגה שלכם היה שם, יאיר לפיד, הוא אמר שבלפור זה הבית של כולם, גם הרכבים שלכם זה הרכבים של כל העם, איך זה עובד בחשיבה הזאת? הרבה מהפעילים שלנו נמצאים, וגם בבלפור, גם עוזרים, גם תורמים,
וזה בסדר וזה לגיטימי, אני חושב, שאנשים יפגינו. לא משנה מראש הממשלה, זה חלק מהדמוקרטיה, ובטח גם בכל אין שום סיבה להגביל הפגנות. אני גם חושב שבמובן הזה לא מגבילים בינתיים אף הפגנה, ועושים, עם זאת, התהליך הזה שבא, ניסו למנוע בכל מיני תהליכים את ההפגנות בבלפור. עכשיו, למרות אישור המשטרה, פתאום באה העירייה בשם איזשהו, לא יודע מה, לכלוך ציבורי או משהו כזה, הם באים ומפנים את הכל בצורה. זו האמת, אבל. כן, הם יכולים לבוא ולהגיד, קודם כל, תקשיבו, אם הם חושבים שהם יכולים להגיד, חבר'ה, לא נקי כאן, תנקו. והאם לא עושים את זה, אז לבוא לפנות, לבוא בחמש בבוקר, כשכולם ישנים, עם ניידות וזה, ולהעיף את הכל, ולהכניס את הכל, את מזרונים, וגדרות, וכל מיני דברים, ואוהלים, ולהכניס אותם לרכבים ולברוח, אני חושב שזה מראה על חולשה של השיפור. זה פיקוח של עיריית ירושלים, זה מה, זה ראש הממשלה שלח אותם? יש שם קבוצה של אנשים, שלא רוצים שיפגינו מול ראש הממשלה, וכנראה גם יש עליהם לחץ מבלפור, להפסיק את ההפגנות שקורה. ראש הממשלה שלח את הפקחים ואת משטרת ישראל. אני לא אמרתי את זה, הרבה אמרו לפניי, שראש הממשלה כן מתעסק בדברים כאלה, הוא ומשפחתו, אני לא רוצה להיכנס. אני חשבתי ש... בסופו של דבר אותי מעניין שאנשים יוכלו להפגין ולמחות במדינת ישראל. בין אם זה נגד ראש הממשלה, וגם אם זה נגד יו"ר האופוזיציה, לצורך העניין. זה זכותם, זה לגיטימי, ואנחנו צריכים לאפשר את זה. אני חשבתי שראש הממשלה נחקר כבר מ-2015, שהוא יוצא נגד המשטרה חקירות. עכשיו אתה אומר לי, הוא שולח את השוטרים. אני מבינה כאילו... אני לא חושב שהוא שולח את השוטרים. אבל הוא יודע ליצור את הלחץ שיביא לזה שהגיעו לשם השוטרים והפקחים. עוד פעם, הלוואי ואני טועה, אני חושב שלא. חבר הכנסת בועז טופורובסקי, תודה רבה. תודה, תודה. ושיהיה לנו מדינה ללא קורונה. בריאות, בריאות. בריאות. פרסומות, חברים, אנחנו מיד חוזרים. חזרנו זמן כנסת, מצטרף אלינו חבר הכנסת משה ארבל משס, שלום. שלום יערה, שלום לצופים. טוב, בוא נתחיל ככה, מחאות בחברה החרדית, בגלל הסגרים בשכונות החרדיות, וגם אנחנו נחשפים לאלימות משטרתית. היום ראש הממשלה נפגש עם ראשי הסיעות החרדיות, דווקא לנושא הזה ועל הטענות, באמת הקשות שנבחרי הציבור מעלים בפניו. אני רוצה קודם כל לומר לצופים, ההחלטות הן מאוד מאוד מורכבות, מאוד קשות. הדבר הכי פופולרי מבחינת נבחר הציבור הוא לבוא לציבור ולומר לו, אדוני, אין סגר, אין כנסות, אין שום דבר. היכולת של מנהיגות לעמוד בלחצים ולבוא ולומר, אני מעדיף אותך כועס עליי, אבל בחיים מאשר חלילה מת, זו מנהיגות אמיצה. מנהיגות נמדדת ברגעים הקשים הללו, גם ראש הממשלה, וגם שרי הממשלה, לרבות השר דרי, באים ואומרים, רבותיי, אנחנו רוצים אתכם בלי מערכת בריאות קורסת. אנחנו רוצים אתכם בחיים. ולכן הביקורת במקומה, הכאב הוא אמיתי. אנחנו מבינים אותו, אבל יחד עם זאת אנחנו פועלים אך ורק מתוך ראייה אחת ויחידה. להשאיר את אזרחי ישראל עם מערכת בריאות מתפקדת. לא להגיע למצב שצפון איטליה חלילה, וזו המגמה המרכזית שמובילה. יחד עם זאת, אלימות משטרתית, לא חוקית, היא מבחינת צלם בהיכל. לא יכול להיות מצב ששוטר שהוסמך על ידי ממשלת ישראל, על ידי הכנסת, על ידי כל גורמי החוק, לאכוף את החוק יהיה זה שיפר את החוק. ועל הדברים הללו צריך להילחם מלחמת חורמה, כדי שבאמת יבצעו פעולות שיטור מצד אחד, ומצד שני יאפשרו באמת קיום ההחלטות הממשלתיות ככתבם וכלשונם. אז מה בכל זאת ראש הממשלה אומר לכם היום בישיבה הזאת? צריך להגיד, זה ראשי הסיעות. נכון, ראשי הסיעות וחברי הכנסת של הסיעות החרדיות. ההישג המשמעותי לטעמי באירוע, בפגישה הזאת של ראש הממשלה, זו הנחיה חד משמעית לכל הדרג המקצועי. רבותיי, שקיפות. שקיפות, שקיפות, שקיפות. הציבור, עם כל האכיפה שתעשה, לא תוכל לחולל שינוי אם הוא לא יאמין בך. כדי שהציבור יהיה לו אמון לתהליכים הללו, תהליכים מאוד קשים, תהליכים שפוגעים בחירות האדם, אתה חייב שהוא יאמין בך. האמון הזה יגיע על ידי זה שהציבור יראה נתונים, שחור על גבי לבן, שמשרד הבריאות יבוא ויציג לו. למה קיבלתי החלטה דווקא פה להטיל סגר ולא במקום אחר? השקיפות היא הכלי האפקטיבי ביותר לחולל שינוי באמון הציבור. עכשיו תראה, ראינו את ההפגנה במוצאי שבת בכיכר בתל אביב. אני אומרת לך מעיתונאים שהיו שם וגם מהתמונות שיצאו, שהנחיות הופרו. הופרו
לא בשוליים, הופרו בכל רמה, בכל ההפגנה, זאת אומרת, אנשים עמדו בצפיפות, היה עניין של לא שמו את המסכות כולם וכו'. איך אתה בתור נבחר ציבור חרדי מרגיש לנוכח מה שקורה במגזר, בהפגנות בחברה החרדית, שרואים שם את האלימות ורואים שם את ה... זה אפילו לא יד נוקשה, זה ממש אכיפה שהיא ברוטלית נגד הציבור החרדי. התשובה הקלה ביותר הייתה לבוא ולבקר באמת את הפעילות. אני אבצע את הביקורת הזו, אבל לפני זה אני אומר דבר אחד. ראשית, בתל אביב זה מעט מדי, לעומת כמות האנשים שהיו בהפגנה, נעצרו 20 אזרחים. נעצרו על אלימות, לא על הפרת הנחיות. אני עדיין אומר, נעצרו 20 אזרחים. יחד עם זאת, האירוע בתל אביב הוא הפגנה חוקית. יש לי ביקורת על החוקיות שלה, יש לי ביקורת על עצם קיומה, אבל היא הפגנה חוקית אל מול פריצת סגר. פריצת סגר בשכונת רוממה בירושלים היא פעולה בלתי חוקית יותר מאשר הפגנה שכזו. ולכן יש להבדיל בין המקרים, ועם ההבדל הזה ששמתי אותו, זה לכאורה לא פופוליסטי מדי, ואם אני אומר את זה אני חשוף לביקורת, אבל חשוב לי לומר את האמת. ויחד עם זאת, הפעולות המשטרתיות הקיצוניות מאוד, ששוטר יסם בלי תג שם, נותן אגרוף בפנים לאזרח ששואל אותו איפה המסכה שלך, היא פעולה נוראית. מחש חייבת להיכנס לתמונה, לבצע ניקוי עורבות יסודי לתופעות שכאלה. שוטר שהוא בלי תג זיהוי, עצם זה שהוא מבצע פעולות שיטור בלי שם, היא פעולה עבריינית כשלעצמה. שלא נדבר על פעולת האלימות הזו. אני קראתי והוצאתי גם שאילתה לשר לביטחון הפנים, אין שום סיבה שכל שוטרי המשטרה הכחולה יחזיקו מצלמות גוף, ושוטרי יסם ומגב לא. אין שום סיבה, אין שום הצדקה לזה. יש כלים. אני שומעת בחברה החרדית את הכעס הגדול אליכם, אומרים נבחרי הציבור החרדים עשו מעט מדי, מאוחר מדי, נתתם לנו ככה להיכנס לכל הסגרים האלה בשכונות, והאלימות שאנחנו מכירים אותה גם מהגל הראשון. יש כעס לא מעט בציבור שלכם. קודם כל, אני כתפיסת עולם רואה בביקורת כלי עבודה. אני לוקח את הביקורת, אני מחבק אותה בשתי ידיים. זה מדייק אותי, זה מוביל אותי לפעולות נכונות יותר. ולא להיות קשוב, זה להיות אטום, ולא להצליח להשתנות תוך כדי תנועה. אני רואה בביקורת כלי עבודה. יחד עם זאת, אני אומר, הביקורת הזו גם על עצם הטלת הסגר. הטלת הסגר נעשתה על ידי נציגי הציבור החרדים, מתוך מטרה אחת ויחידה, להציל חיי אדם. המטרה היא שבסופו של דבר, האנשים האהובים לנו, הסבא שלי, הדוד שלי, הדוד שלכם, יישאר בחיים, שלא תהיה מצב ש3,000 איש חלילה מונשמים, ומערכת הבריאות בישראל קורסת. היום אנחנו מצב, מקום ראשון בעולם בהדבקות. זה אירוע לא נתפס. אז זה לא ייקח שבועיים חלילה, זה ייקח חודש. אני לא רוצה לחיות במדינה שאני יודע מראש שבעוד חצי שנה, מערכת הבריאות שלה קורסת. זה דבר נוראי. תגיד, יש איזשהו, ראיתי גם בתורה סוף השבוע, איזשהו חתול שחור שעבר בין ראש הממשלה נתניהו לבין השר דרי? אני לא חבר הממשלה, אני לא נמצא שם כדי לדעת. אתה מכיר את דרי. ועדיין אני חושב מהראייה שלי וההיכרות שלי היום בישיבה שבה נכחתי, קודם כל הפגישה היום עם ראשי הסיעות החרדיות התבקשה על ידי מפלגתנו האחות יהדות התורה. ראש הממשלה הבין את חשיבותה של ש"ס בקואליציה. הראשונים שהוזמנו לראש הממשלה היום הייתה סיעת ש"ס. ראיתי אידיליה, ראיתי שיתוף פעולה מלא, ראיתי באמת יכולת להוביל תהליכים. לא ראיתי את התופעות שאת מציינת. טוב, נמשיך לעקוב אחרי העניין הזה. רצית להתייחס גם לכל הסיפור הזה עם רוי בוי, כל מה שהיה... קיימתם דיון היום, אני רק רוצה ככה במילה, אני חושבת שרוי בוי, המעשה שהוא עשה ראוי לכל גינוי, אבל בוא נגיד התנצל, מיצינו את הסיפור, חברים, אי אפשר כל היום להמיס באובר ביקורת על דברים שנעשים, נעשה הדבר, לא ראוי שיעשה, התנצל, בוא נמשיך הלאה, אבל אתם לקחתם את הדיון למקום אחר. אני ביקשתי מיד במוצאי שבת כשראיתי את זה, וגם קיבלתי את זה ביקורת, אבל היא פחות מעניינת במקרה הזה, גזענות זה אירוע שחייבים להילחם בו בכל שעה ביממה. כל עוד אנחנו חיים, אנחנו חייבים להילחם בגזענות כנגד בנות ספרדיות שלא מתקבלות לבית ספר אשכנזי, וכנגד ילדים בדואים שמתייחסים אליהם כאילו הם היו חיות בגן חיות, וחייבים להיאבק בגזענות. ויחד עם זאת אני אומר, מנותק לחלוטין
השאיפה שלנו כחברה זה שכל ילד, גם ילד הפזורה הבדואי, יוכל להגשים את החלומות שלו, להגיע לשאיפות שאליהם הוא שואף, כדי שאנחנו כחברה נמצא את עצמנו בחברה מתוקנת יותר. וזה מגיע דווקא מסיעת ש"ס. זה אינטרס לאומי. זה אינטרס לאומי, כי בסופו של דבר, כאשר נאבד את התקווה לאותם ילדים, אנחנו נמצא את עצמנו באירועי פרוטקשן גדולים יותר, באירועי אלימות, באירועי גנבות, ולכן בסופו של דבר אנחנו חפצי חיים. אין שום סיבה בעולם שילד בחורה, ילד בנתיבות וילד בקריית שמונה לא יוכל להגשים את עצמו, להגשים את החלומות שלו, ואנחנו נפעל כדי לעשות את זה. זה חלק מהיותנו יהודית ודמוקרטית. זה ממש לא סותר, זה חלק בלתי נפרד ממדינה יהודית. זה מרשים, מה שאתה אומר. חברי הכנסת הערבים משתפים פעולה, אני מניחה. כולם נכחו היום בדיון בוועדה. אני חושב שלקדם טוב משותף זה אינטרס באמת שאדם שחפץ חיים יכול לעשות אותו. חבר הכנסת משה ארבל, ש"ס, תודה רבה. תודה רבה, תודה. טוב, אנחנו עוברים בהמשך לדברים האלה, דברים שאמר היום בוועדת חוק חוקה ומשפט, חבר הכנסת יעקב אשר, בואו נראה את הדברים. אין ספק שהציבור החרדי נעשה לו עוול גדול מאוד, לא באופן מכוון, כן באופן מכוון, זה ממש לא משנה. נזק תדמיתי שמנסים ליצור לציבור הזה, או שיוצרים לציבור הזה, בדרך כלל, רק בגלל בעיה אובייקטיבית אחת, שבלי עין הרע, ברוך השם, המשפחות גדולות, וקצב ההדבקה בתוך המשפחה הוא גדול מאשר בכל מקום אחר. אני ביקשתי לא פעם ולא פעמיים ממשרד הבריאות שיתחילו לעשות את הנתונים שלנו לפי בתי אב ולא לפי חולים, כי זה בעצם שם המשחק במקומות שהם צפופים, גם בארץ, גם בעולם אגב, במקומות שיש צפיפות כזו אם יש. העוול שנעשה והתדמית הקשה והרגשה הרעה שמרגישים הציבור החרדי היא פשוט בשיאים שאני לא זוכר אותה אף פעם. ואני חושב שהדברים שצריך לעשות הם שלושה דברים ואין בלתם. אחד, לא יכול להיות שממשלה תטיל סגר כשהיא לא נמצאת בשטח. כשאני מדבר נמצאת בשטח אני מתכוון למשרד הבריאות ברמה בחירה, של המלל ברמה בחירה, של פיקוד העורף ברמה בחירה, של קופות החולים ברמה בחירה, שנמצאים בשטח, שנמצאים כבר עם ואוצ'רים ותקציב מאושר, אם צריך מלוניות או צריך פינויים או צריך אוכל. וכל עוד שלא עושים את פעולות המניעה האלה, אין טעם בלעשות סגר. יכול להיות שלפעמים לא תהיה ברירה ויעשו סגר. אבל יעשו סגר ואפשר יהיה לצאת לנו תוך 24 שעות אם הממשלה שמה ועובדת ביחד עם חמל של ראש עיר, מוציאה את האנשים החולים, מבודדת את האנשים שצריכים בידוד ונותנת את הסיוע לאנשים לביתם כדי שלא יצטרכו לצאת משם. ולשמור על סגרים מקומיים קטנים חכמים. אם זה לא יהיה, הדבר הכי קל זה לעשות סגירה של הסגר. ואם זה לא יהיה, לא יהיה פתרון. ושוב ושוב שכונות בעלי יופי מסוים יחטפו על הראש. זה דבר אחד. הדבר השני זה הדבר הנורא שקורה בהתקלות בין חלק מהשוטרים, ואני מדגיש חלק מהשוטרים, ואני בטוח שזה גם מיעוט, אבל חלק מהשוטרים שנמצאים בשטח שאין להם הבנה בסיסית איך לדבר עם הציבור, איך להטריע על מסכות, איך לפזר הפגנה, איך לעשות את הדברים הללו. אין להם הרתעה, מישהו צריך להרתיע את השוטרים. השוטרים הם המרתיעים אותנו מלעבור על החוק, מישהו צריך להרתיע אותם. וכל עוד שזה לא יחלחל למטה, כמו שדיברנו כאן. טוב חברים, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים אליכם עם מתכוני קורונה. כן, מצטרף אלינו גיל ביילין. גיל, שלום, מה העניינים? מה העניינים? מורכב, בטח מה שקורה פה היום במקום שבו אנחנו יושבים, לא משעמם לרגע, לא. ממש לא משעמם. מה, איפה אתה עומד בסוגיית חדרי הכושר והבריכות? הורדות ידיים, אגו, אינטרסים. תקשיבי, אני מרגיש שעבדו עלינו. מה עם בריאות הציבור? בריאות הציבור צריכה להיות לפני הכל, אבל האגו זה לפני הכל.
אני זוכר שפעם מפקדים אמרו אחריי, ובאמת העם התרשם מזה והלך אחריהם. אני מרגיש בזמן האחרון שמה שקורה זה לפניי. יש ראש ממשלה ששולח את כולנו לפניו. אנחנו הולכים אחרי הדברים ואחרי הספינים האלה הקטנים, ובזמן הזה פה מיליון ופה 10 מיליון ופה מיליארד למטוס. תחילי את המיקרופון. אנחנו משתיקים אותנו, את השמאל משתיקים אותנו. תשמע, זה ממש מצחיק מה שאתה אומר. למה? ראש הממשלה מנסה להעביר דבר. עכשיו תראה, לא מנקה אותו מאחריות, בסדר? כמובן שבראש יש קודקוד, לטוב הוא הקודקוד ולרע הוא הקודקוד. אבל עומד ראש הממשלה, מעביר את חוק הקורונה, אומר, היועצים המשפטיים מקשים על התהליכים, הכנסת מקשה על התהליכים, אני מנסה לנהל פה מהלכים, אני נתקל בקשיים. מעביר את חוק הקורונה, חוק הקורונה אומר, הממשלה מאשרת, הכנסת יכולה לחלוק בדיעבד. תנו לדברים לזרום, מנסה לשחרר. עכשיו תראה, דיברתי איתך לא פעם מה שקורה במשרד האוצר. אנחנו יודעים מה קורה במשרד האוצר, אז נכון, השר היה צריך להפוך לא שולחן אחד, 20 שולחנות, בשביל לשחרר שם את הכסף. אבל בסופו של דבר, הפקידים, קורא להם ניר ברקת הגזברים, שומרים על הכסף ככה, ראש הממשלה ושר האוצר נותנים הנחיות, והם מחזיקים את הכסף אצלם. אז אתה אומר, כולם הולכים לפניי. ראש הממשלה אומר, יש הנחיות וכו', ותראה מה קורה, מאבקים על חדרי כושר ובריכות. אז באמת מה שהיה פה היום זה גן ילדים. תודה. וביבי, הוא מזכיר לי את הילד הזה בגן, שכל פעם הוא שובר את הזה ומפיל את הקוביות עד שהוא מנצח, אז מפריע לו, נכון? כי יש גם אופוזיציה ויש ציבור שלא חושב כמו, ויש אופוזיציה ומערכות אכיפה ומערכות משפט שצריכים לתת איזונים ובלמים. אז כשהדברים האלה מפריעים לו, אז הוא שובר, הוא מפיל את הקוביות ומתחיל הכל מחדש. יש שיח שהוא לא ביבי, לא ביבי? אני אגיד לך, מה שביבי עשה, זה שהוא פרק את כל מה שהיה מולו. הוא פרק את האופוזיציה, היום אין לו אלטרנטיבה, וזה בעצם הפרדוקס, כי הממשלה הזאת קמה בשביל לטפל בקורונה, היא ממשלת חירום, ומרגע שהממשלה הזאת קמה, היא הפסיקה לטפל בקורונה. פשוט הפסיקה. אז אין מפקד, אין ידע, אין איזושהי ראייה רחבה של כל מה שקורה, וגם אין לו מישהו ממול, אז אין חשש. אז אפשר להמשיך לשחק במשחקי הילדים, ולראות מה השופטים כן עושים ומה השופטים לא עושים, ואני לא אגיד עוד פעם את העניינים הפרטיים עם הכיס הפרטי שלו והכסף. אוקיי, אז עכשיו יש ראש ממשלה שבגל הראשון התפקוד היה לא טוב? בגל הראשון התפקוד היה בסדר גמור, לא ידעו מה זה, הוא נבהל, הוא פעל, הוא קיבל החלטות, שזה מצוין, ואחר כך פותחים את העיניים ומסתכלים. אגב, מסיבת העיתון, אתה יודעת מה הפריע לי במסיבת העיתונאים הכלכלית שהוא עשה? שגם אם הוא אמר, בסדר, אני נותן לכם עכשיו נדבות, כל אחד לפי... למה נדבות? לפי המזל שהוא יקבל, אין איזה תוכנית. יש! אין, מאיפה הוא יבוא? הוא לא הציג, אוקיי, ביום שאחרי הקורונה, אני פותח פה מפעלים, יהיו מקומות עבודה, הכסף יבוא משם. לא, הוא אומר, אכלתם אותה, לא אכלנו אותה, כן? אכלתם אותה, הוא אומר, עכשיו 20-30 שנה, גם הילדים שלכם יאכלו אותה. אין אופק, אין אופק. תראה, הוא הציג את התוכנית הכלכלית, אגב, בזמן השידור יצא, תכף הלל ביטון יספר לנו עליה, אבל התוכנית הכלכלית יצאה, וגם עכשיו... באים אנשי שמאל או אופוזיציה, לא יודעת מה, ואומרים, לא מספיק, אין אופק, לא טוב. הוא מקבל כבר את ההחלטות. עכשיו, אני רוצה להגיד לך דבר נוסף. אתה מתנגד לאיכוני השבק, נכון? לא. לא. אוקיי. דיברו על איכוני השבק, התנגדו. בגץ שם את המקלות שלו בגלגלים כפי שהוא יודע לשים. אתה אומר, כולם מאשימים את האופוזיציה, מאשימים את בגץ, אבל מה לעשות? אלה העובדות. והיום אנחנו רואים נתונים, קיבלנו הוכחה, שבעצם איכוני השבק הביאו לתוצאות של חולים מאומתים. תוצאות בשטח. מי התנגד לדבר הזה? האופוזיציה. אז תראה, אתה אומר, אל תאשימו כל הזמן את כל מי שמסביב. בסוף ראש הממשלה עומד בראש. נכון, אני איתך בזה. אבל תראה כמה מנסים לשים מקלות בגלגלים במשבר הכי גדול שידענו, כנראה מאז קום המדינה. ומצליחים לשים לו מקלות בגלגלים? חד משמעית. אז הוא לא מצליח לשלוט? ביבי לא מצליח לשלוט? נתניהו, ראש הממשלה נתניהו, תראה, אפילו הלחץ הזה של התקשורת, תפתחו, היום כל מיני חברי כנסת שהיום יש להם קבינט אזרחי לקורונה, בזמנו צעקו, תפתחו, בא בסוף, כל הסיפור הזה, נפתח המשק, נפתח הזה,
עכשיו שוב, בסוף ראש הממשלה היה צריך לנווט את הדברים אחרת, אבל אתה לא יכול להתעלם מכל הרעשים, מכל הלחצים, מכל ההגבלות, גם של אופוזיציה, גם של בגץ, גם שעכשיו מנסים עם הכנסת לעשות את זה. אוקיי, אז בואו מבית המשפט ניפטר כי הוא מפריע. מהאופוזיציה ניפטר כי היא מפריעה. אי אפשר באמת... קודם כל שבגץ... זה לא המשטר? קודם כל שבגץ לא יתערב בהחלטות ממשלה, אני בעד. קודם כל, מה שבגץ אומר, הוא אומר וצריך לכבד, אין מה לעשות, זה בגץ. סמכות בלי אחריות. זה הסמכות של בגץ, ובטח אנחנו לא יכולים להיות אלה שמתנגדים מזה, והראשון שצריך לתמוך במה שבגץ מחליט זה ביבי. כי בסוף זה שלטון חוק. אבל אם עכשיו אני מבקרת את בגץ, אז אומרים לי, אל תתקפו את בגץ, אבל יש להם סמכות, הם יכולים לפסול, יכולים, לקחו לעצמם סמכות לפסול, אין אחריות. אף אחד לא לוקח אחריות על ההחלטות של בגץ, לא השופטים, לא בטח המשפטנים שמגבים אותם, לא היועמ"שים, לא אף אחד. אחראי יש אחד. אחראי יש אחד, ואני עוד פעם לא נכנס לעניינים האישיים שלו, ולא לבית שלו, ולא לבני המשפחה שלו, ולא לכסף. ממש לא. אני באמת אומר שמפקד יש אחד, ואם את אומרת שהוא כל כך נכנע לכולם, והוא לא יודע לשלוט, ויכול להיות שהוא בהיסטריה, יכול להיות שפג הקסם שלו. אני לא אמרתי. אתה אמרת, אני לא אמרת. לא, את אמרת, לחצו עליו מהתקשורת שיפתח, אז יכול להיות שפג הקסם שלו, תשמעי, אני לא זוכר מי אמר, אולי יאיר לפיד או משהו, שעד לפני 3 שנים, אם ביבי היה הולך הביתה, בכבוד, לפני 3 שנים, הוא היה סוגר את הקדנציה מאוד מכובדת יפה, ואנחנו גם היינו ממשיכים תוקפים אותו, יפה. תוקפים אותו כבר עשור, זה שיאיר לפיד אומר, אז יאיר לפיד אומר. גיל בלי, אני רוצה להודות לך, תודה רבה. תודה רבה. חברים, אנחנו עוברים לשר אופיר אקוניס, נועם כעת במליאה, נראה אותו. אנחנו הפרדנו את תהליך, ואתה יודע את זה, הפרדנו אותו לשניים. עכשיו, 60 מיליארד השקלים, זו תוכנית שאין לה תקדים, ואתם יודעים את זה גם ביחס לאוכלוסייה שאנחנו מאוד תומכים בה, חבר הכנסת לפיד התייחס אליה, ואלה העצמאים. וחבר הכנסת לפיד, אתה דיברת על העצמאים. המפלגה שאתה ואבות אבותיה של המפלגה שלך, וגם מפלגתי, התנועה הלאומית הליברלית הליכוד, אני מודה ומכה על חטא, אני לא מדבר על הסוציאליסטים, הם אף פעם לא היו בעד העצמאים, הם היו בעד השכירים, היוניונס, ועדי העובדים. איך זה, אדוני היושב ראש, שלא דאגנו בבית הזה, כולנו, חבר הכנסת שלח, חבר הכנסת לפיד, חבר הכנסת, עזוב, היית גם בקואליציה, היית בממשלה, חבר הכנסת לפיד היה שר האוצר במשך שנתיים, ולא הבאנו דמי אבטלה לעצמאים. זה דבר שצריך להשתנות עכשיו. שר אקוניס, אני רק רוצה להזכיר לך, הסוציאליסטים איתך בממשלה, הם לא איתי באופוזיציה. אני מודה לך על התזכורת הקשה. אני אכן לא שבע נחת תמיד מהעמדות שלהם ומן ההצעות שלהם. ואני שמח על כך שתפיסת העולם הסוציאליסטית שייצג השר אמיר פרץ להעלות את המכס, את המכסים על המלט, דבר שהיה מייקר את יוקר הדיור ובהכרח את יוקר המחיה, נפלה על ידי שר האוצר והשרים התומכים בכלכלת שוק, בכלכלה חופשית שאליה שותפים סיעת ימינה וסיעת יש עתיד. זאת עובדה. ולכן אני מצפה מכם, חבר הכנסת שלח, כאשר, אדוני היושב ראש, באות הצעות שתואמות את השקפת עולמה של האופוזיציה, ואני מקווה שאתם מצביעים היום בעד בקריאה הראשונה על כל החבילה הזאת. ואני אומר לכם מדוע. אני מקווה מאוד. סליחה? לא. היום תשארו לראות איך אנחנו מצביעים. ודאי שנשאר, משום שנדרשנו מכאן ידיעתי רוב של 61 חברות וחברי כנסת, ואני אומר לך, אני אומר לך, חבר הכנסת שטרן, מסתכלים היום עלינו, אבל מסתכלים גם עליכם. כיוון שאתם... נביאו 61, יהיה בסדר. כיוון שאתם... נביא, אל תדאג, תסיר דאגה מלבך, נביא את ה-61, אבל הציבור ששלח אותך, וחלקו הפגין הפגנה, אני אומר לך, אין דבר יותר לגיטימי בחיים במשטר דמוקרטי מהפגנה. אבל דווקא אני רוצה לציין לטובה את התייחסותו של חבר הכנסת בנט על ה... לא, תן לי... סליחה, גם להתייחס לטובה כבר אסור פה לדבר של האופוזיציה. חבר הכנסת בנט, שהיה שותף לרבות מעמדותיי בממשלה הקודמת בעניין הקורונה ובעניין הטיפול בה, אמר
שזכות, ואני חוזר ואני אומר, זכות ההפגנה היא זכות מוקנית, צריך להפגין, צריך לשמור על הכללים, אסור להיות קרוב אחד מדי לשני, מכאן ועד להידרדר למעשי ונדליזם ברחובות תל אביב או ירושלים או חיפה או כל מקום אחר, זה איננו לגיטימי. זכות ההפגנה אושרה תמיד בכל תקנות הגנה לשעת חירום שהבאנו, בכל תקנות הגנה לשעת חירום שהבאנו, גם בימים הקשים ביותר, חבר הכנסת כסיף, של הגל הראשון. אתם, אפשר לבדוק אותי, הדברים ברשומות, יש פרוטוקולים של הממשלה וכולם יודעים את הדברים. עכשיו, כיוון שאיש, אדוני היושב ראש, לא ענה לי, התשובה, חבר הכנסת אבידר, היא 60 מיליארד שקל. אתם רוצים לבחון אותנו במבחן הביצוע? אני מסכים, צריך לבחון אותנו במבחן הביצוע ולא במבחן הדברת. ולצערי, במבחן הדברת, מה לעשות? אתם מנצחים אותנו, אתם יותר טובים. מה לעשות? במבחן הדברת... מה זה מסיבת עיתונאים? מה זה מסיבת העיתונאים לעומת הרעיונות הבלתי נגמרים שאתם נותנים בתקשורת? קודם כל זה בסדר גמור שאתה מרים את קולך מדי פעם, אבל לא לצבוע. כשאני אשמע ברחוב. קודם כל צריך לומר שחלק מן האנשים, לא הייתי אומר כולם, אבל חלק מן האנשים, כולל אותו חזרנו, ראינו את הדברים של השר אופיר אקוניס, אני רוצה להגיד לך שהשר אופיר אקוניס עכשיו במליאה שיבח את בנט. לא, כן. הוא גם דיבר על המחאה ועל זכות המחאה. אגב, אתה בעד מחאה? אני כמובן שאני בעד. אני גם בעד כל מחאה, הבעיה... יהיה לגיטימית. כן, הבעיה ש... שוב, הוקם מאחז בירושלים מול ביתו של ראש הממשלה ברחוב בלפור, צריך להגיד, היה שם מפגע תברואתי, היו שם שכנים שהתלוננו, קצת לא מציגים את זה, כן? מנסים להציג את זה כאילו איזושהי אלימות גדולה וכו'. ואני אזכיר עוד איזה עניין, ביום חמישי האחרון, או רביעי או חמישי, נעצרה פעילה חברתית אחת שנלחמת על הבית שלה, קוראים לו שפי פז, כולנו מכירים, והיא נעצרה כי איריס עשה גרפיטי על איזשהו אתר בנייה מול הבית של נשיאת העליון. לא קראו לזה תג מחיר במקרה? הנה, תשמע, היא הובאה לדיון בבית משפט, זה לא, היא עברה לילה בנווה תרצה. כלומר, אתה תופס את הראש, אתה אומר, בסך הכל הם ציירו גרפיטי, אתר בנייה, אפילו לא השחיתו איזה בית, או לא יודעת מה, ולמרות זאת היא נעצרה ללילה בנווה תרצה והופעה בפני שופט. מה זה לעומת זה? כן, אז באמת, כמו שאת אומרת, כמובן שאסור לעשות גרפיטי, מדובר על עבירה על החוק, אבל אין כאן אלימה ואין כאן פרופורציה. הזכרת את אותה התנחלות שקמה ברחוב בלפור, אז אני יכול להגיד לך שהיום בכיר מאוד... התנחלות. כן, בכיר מאוד, כן, זאת התנחלות למשל, אבל יישובים בנחלת אבותינו זאת ממש לא התנחלות. אז היום באמת אני משוחח עם בכיר מאוד בעיריית ירושלים, שאומר לי, ידינו כבולות. ראש עיריית ירושלים, שהוא לכאורה איש ימין, איש המחנה הלאומי, לא רוצה לטפל. הוא לא רוצה לטפל לא בהתנחלות הזאת שקמה מחוץ לבלפור, הוא לא רוצה לטפל בזיקוקים ובירי הבלתי פוסק שהיה במזרח ירושלים. הוא מעריך שזה קשור לאיזשהו גחמה ורצונות של ליברמן, שכידוע מאוד מקורב לראש עיריית ירושלים. אנחנו נמשיך ונבדוק דברים. טוב, בוא נדבר על קורונה, זה הכי חשוב כרגע. גם עדכון שלך על קורונה וגם ממש לפני חצי שעה, אפילו פחות, מתפרסמת התוכנית הכלכלית המלאה של ראש הממשלה נתניהו ושר האוצר ישראל כץ. אז אני עוקב אחרי השידור ואני שומע כאן את הפוליטיקאים שחלקם עמיתים בערכה של הקורונה, שנמצאת איתנו במלוא עוזה. ובסופו של דבר משרד הבריאות מפרסם לקראת השעה 2 שב-24 שעות שחלפו היה קרוב ל-1,300 חולים. נכון מחצות עד 2 בצהריים, קצב יותר גבוה של הדבקה, 660 חולים, אני לא טועה. מספר הקשים עולה ל-161, המונשמים ל-52. הקורונה ממש נמצאת איתנו, ולצערנו יש איזושהי תחושה, כמו שגם פתחנו את השידור, אני אגיד אותה שוב, כי זה באמת חשוב, שהפופוליזם לעתים מנצח את המאבק בקורונה, וכאן צריך להיזהר, כי בסופו של דבר, בכירים במשרד הבריאות, ואנשים שטיפלו בקורונה גם בגלות ולא רק בארץ ישראל אומרים דבר מאוד פשוט, ההבדל בין קצב הדבקה של 1,000 ביום ל-10,000 ביום הוא כפסע. זה לא תרחישי קיצון, זה דבר שהציבור צריך לדעת אותו ולהיזהר. וכמו שהיום סגן שר הבריאות אמר ואני מסכים איתו, היום הדיון היה עם לפתוח חזרה את חדרי הכושר ואת הבריכות כן או לא, לצערנו שבוע הבא יהיה סגר כללי כן או לא,
לדעתי אין מנוס בהיבט הזה שקשור... צריך להגיד, יש גם דיון בין השרים, האם לעשות סגר, לא סגר, שטייניץ בעד, אקוניס מתנגד, יש שם דיונים ערים בין השרים בממשלה. בואו נדבר על תוכנית הכלכלית. אז כן, תוכנית הכלכלית שהרבה שמיצו אותם, פורסמה ממש ככה לפני כחצי שעה, וגם היא מחכה כמובן לאישור הכנסת. אני דווקא ראיתי שם הרבה דברים טובים, וחלקם הם אולי טובים נשמעים לבעלי העסקים ולאנשים שנמצאים בחל"ת ומפוטרים, אבל אני קצת מסתייג לגבי כמה שהם באמת יעזרו לכלכלה הישראלית, והראשון הוא בעצם אפשרות לחתום דמי אבטלה עד יוני 21, ללא שום קושי, 100% מדמי האבטלה, שהדבר הזה, לעניות דעתי, ואני לא מבין בכלכלה, אבל אני מעט מבין אולי באיזשהו, לא יודע איך להגדיר את זה, אבל... היגיון בריא. גם, כן, היגיון בריא וגם בפוליטיקה, שהדבר הזה הוא האחרון מאשר יעודד אנשים לצאת ולעבוד. מי שיודע, אני כבר, יודעים, אנחנו חבר'ה צעירים יחסית, אנשים אומרים, וואלה, יש לי אפשרות, שנה עכשיו על חשבון המדינה, דפקה אותנו וזה, אני אטייל קצת, אני פה, אני אחתום אבטלה. הדבר הזה, בעיניי, היא איזושהי נקודת תורפה שלימים, לדעתי ולערכתי, הממשלה כן תחזור בה. טוב, אני לא לגמרי מסכימה איתך בעניין הזה, אבל אנחנו רוצים להמשיך, יש לנו בערך שתי דקות, ואנחנו גם רוצים לדבר על יפעת שאשא ביטון. כן, אז סך המענקים שישולמו לעצמאים, אנחנו מדברים על 1.8 מיליארד, מי שנפגע בחודשים מאי-יוני, שאלה היו חודשים שהמשק כביכול חזר לפעולה ולא היו סנקציות, פטור ממס על משיכת כספים מקרן השתלמות, שזה גם יכול לעזור למי שיש את החסכונות האלה, משיכת פקדונות לחיילים משוחררים, תוכנית ההצעה של 5 מיליארד ש"ח, בנוסף לסחירים, כמו שאמרנו, דמי אבטלה מלאים עד סוף יוני 21, או עד ירידת האבטלה מתחת ל-10%, שכרגע אנחנו עומדים על 21%, ביטול 5 ימי המתנה בין תקופת האבטלה, קיצור תקופת ההכשרה ל6 חודשים במקום שנה, זאת אומרת שגם מי שעבד רק חצי שנה בתקופה האחרונה יוכל לקבל, וכמובן תשלום כפל קצבאות עד סוף יוני 21, שלהערכתי מדובר פה בחטא הבשורה. הליכוד מחליט להשעות את חברת הכנסת יפעת שאשא ביטון, אבל לא להחליף אותה. נכון, אז זה בעצם התקפלות הליכוד, שככה יושב ראש הקואליציה ויושב ראש הסיעה ככה באמת אמר בכל רם וברור. אולי הם ישעו אותה, יחליפו, ישנו את ההחלטה. לא, לא, כאן נסתם הגולל, כמובן שכבר קרו דברים מעולם, אבל יפעת שאשא ביטון לדעתי בסופו של יום יצאה כמנצחת על המהלך הזה, הרוויחה את הנקודות שלה גם באופוזיציה וגם בקואליציה, מבחינת ההיגיון הבריא, לדעתי היא טעתה קשות. זה שהכנסת בסופו של דבר סתרה את החלטת הממשלה, יוביל למה שלדעתי סגן שר הבריאות אומר, להטלת סגר כללי כבר בשבוע הבא. עוד נראה, בעניין הזה יש לי תחושה שעוד תהיה התפתחות פוליטית מאוד מעניינת בסיפור הזה, זה לא הסוף, אז ככה נשאיר את הדיון הזה גם למחר. אנחנו נהיה כאן כמובן גם מחר בזמן כנסת, אחרינו כל עם עם עודד מנשה, לאחר מכן שמעון ריקלין בריקלין ושות'. תודה שצפיתם בערוץ 20, יישארו עמנו לערב הזה.